היום נדבר על העניין של הברית מילה. יוסף הצדיק אמר לכל המצרים שרוצים לאכול לחם ואין להם לאכול, צריכים לעשות ברית מילה. כתוב ככה, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. יוסף הצדיק, איך אומרים, עם האחים, 22 שנה, אף אחד לא יודע איפה יוסף. יוסף נעלם. ויוסף עם האחים, למדנו בפרשיות האחרונות, אמר להם, מרגלים אתם, כן, וכו' וכו'. ואז מגיעים לרגע של השיא. אומר יוסף, לא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו. ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו בתוודא יוסף אל אחיו. אומר, תוציאו את כולם בחוץ. כן? או, שלום עליכם רבי רמי. ויתן את קולו בבכי וישועו מצרים, וישמע בית פרעה. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף. ויוסף אומר, אני יוסף. שרח, חיכיתי לך. אני יוסף, העוד אבי חי. ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי הם נבהלו מפניו. מה קרה רבי? למה הם נבהלו? אחד לא ראה את אח שלו 22 שנה. רק מתחבקים ושמחים, או, הנה אח שלי היקר. איך? אבל מה זה נבהלו מפניו? נבהלו. אתה אומר, נבהלו מפניו, אומר רש"י, מפני הבושה. כן, הם גיבורים, זה לא הבעיה, אבל נבהלו מפניו, שמע, זה בושה. אבל לא כולם אשמים, לא כולם זכות, רק אחד זכות. כן, היה את הראובן שלא היה, כן. והיה את תשעה שבטים. כן. אז הוא אומר, כי נבהלו מפניו, מפני הבושה. בנימין לא היה. איך? בנימין. בנימין גם לא, וגם ראובן לא היה במחירה. ראובן שם מסקוב את העניתו, והנה יוסף אינו בבור. כתוב במדרש, אמר רבי, אבא כהן ברדלה, איך קראו לו שם? הוא אומר, רבותיי, תראו, יוסף, קטן שבאחים, ולא יאכלו אחיו לענות אותו. אז אומר, מה נעלה ביום הדין לבורא העולם? אם האחים לא יכלו לענות ליוסף קטן שבאחים, אז מה נעלה ומה נאמר? מה נדבר ומה? נצטדק. עכשיו, מה הדגש יוסף קטן שבאחים? אז פשטות, כמו שאמרנו, אם יוסף הקטן ככה, קל וחומר. ומה הייתה הבושה? אתה יכול להגיד שהבושה הייתה שיוסף, מגלים שזה יוסף, זה היה יוסף שזרקו אותו לבור, זה היה יוסף שמכרו אותו, זה היה יוסף שכל מה שקראנו בפרשה, בישב וכו', ולא יכלו לכם לענות אותו. אבל זה לא רק זה. שמעתי מפרשים, ככה הרובדיה היה אומר, שמעתי הרבה יצאנו בשם הרובדיה, מה הבעלה מפנם? אנשים חושבים בדין של מעלה, יבואו יגידו לבן אדם, למה ולמה ולמה. הוא אומר, אנחנו לא צריכים הרבה דיבורים. נבהלו מפניו, כשמראים לאדם, בתוך משל, בן אדם, ממהר בתפילה. מה קרה אתה ממהר? אני, אין לי זמן. פתאום אתה רואה אותו אחרי זה, חצי שעה הוא מדבר עם החבר שלו. מה קרה פתאום, יש זמן? רגע, אז יש זמן או אין זמן? בדרך כלל אנשים מספיקים. למה? אשכנזים, ספרדים לא. אתה לא אומר, כולם מספיקים, השאלה אם רואים. אתה לא אומר לבן אדם, שמע, אתה ממהר בתפילה, אתה פה, אתה שם, לא, זה לא מה שאתה אומר לו. הוא אומר לך, אין לי זמן? טוב, תראה, רק תסביר לי מה עשית פה ושם. זה נקרא נבהלו מפניו. אתם אומרים, שמע, עכשיו לקחת את בנימין, איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי? איך אני אעלה לבורא עולם? כן, איך אני אעלה ליעקב אבינו והנער איננו איתי? אתם דואגים ליעקב אבינו? כמובן, זה לא, אנחנו רק בשביל המוסר, כן? אתם דואגים ליעקב אבינו? אז מה עם יוסף, תרוף תורף יוסף, נזרק בבור? בור. אין לבן אדם תשובה. מה תענה? מתוך המעשים של הבן אדם מוכיחים לו ואין לו תשובה. זה הבושה. לכן אומר המדרש, אם על יוסף שהוא קטן שבאחים, כשהיה סתירה במעשים, נבהלו מפניו מפני הבושה, אומר רש"י, קל וחומר, כשהוא לאדם מה הוא בעצמו עשה, אם יגידו לו, שמע, אבל פלוני ישב למד 5 שעות. פלוני למד 5 שעות. הוא למד שעה, כל אחד, לפי מה שהוא יכול. אבל כשאמרו לו שהוא בעצמו היה לו זמן לדברים אחרים, פה כבר, זה מה שנקרא נבהלו מפניו. הוא אמר דוגמה, הרב עובדיה, עליו השלום היה אומר ככה, שמו בבית הכנסת מראה, בשביל מה שמו בבית כנסת מראה? מה לבית כנסת ולמראה? יפה מאוד, צריך את התפילין. והנה רואים בן אדם, שהתפילין שלו נמצא עוד פה, כן? והוא ניגש למראה, והוא מסדר את החליפה ואת העניבה, והתפילין שלו פה. אז כבר באת למראה.
בשביל מה שמו את המראה? התפילין פה, והוא לא... אז אומר, זה... עוד דוגמה רובדי אומר. אתה מגיע, זה דוגמה להקטין. להקטין את העניין. שמעת טל? שמים מראה בשביל לסדר את התפילין. אנחנו צריכים באמצע, אתה יודע, אתה בלנר הכל יום פה, זכים בך. אתה מבין? מה הוא עושה בן אדם? במקום לסדר את התפילין למקום, התפילין שלו פה, והוא מסדר לי את העליבה במראה. למה שמו מראה בית כסן? מה זה, אולם שמחות? אתה מבין? זה נבלו מפניו. עוד דוגמה אומר, אתה בא ואומר לו, תגיד לי כמה תפילין קנית לילד בר מצווה? תפילין! קניתי 800 שקל. מה זה, תפילין מטרח? איך עסקת ב-800 שקל? לא, היה לה סופר שם בצד, הוא הביא לי. מה, אחי, תשקיע, מצוות תפילין, מה אתה קונה ככה? תקנה, מה אתה מפחד? השאלה כאן אם זה יהיה מצווה. לא, בואו נתאם איתך על הידורים. קנה תפילין ברמה סבירה כמו שצריך. לא, כמה צריך לעלות? לא, מה שבשוק, זה תשאל את הרב צורי, הוא סופר בכולל, תשאל אותו. אבל בגדול אני אומר, זה הרעיון. אז הוא אומר, יש מחירים שמחירים סבירים. אתה אומר, לא, הרב, אין כסף, יש כסף, סיפורים. פתאום ניגשים לאולם שמחות שעושה את הבר מצווה, או למסעדה, אומר הרב, אתה רואה איזה דג שאתה לא יודע אפילו מאיפה הוא הגיע, כל מיני זה טיבול כאלה, מנת גורמה. כמה עלת לך מנה? אומר, 4 מנות כאלה זה להבדיל לתפילין שהוא קנה. נבלו מפניו. אז יש כסף. השאלה מה בן אדם חשוב לו. אדם מתוך הדברים שלו. עכשיו, מה הדגש שיוסף קטן שבאחים? מה זה קטן שבאחים? מה רצו ללמד אותנו? יוסף קטן שבאחים נבלו מפניו. תראו איזה סיפור יפה. מפחדים מהבכור, לא נבלים מהקטן. אם יוסף שהוא קטן, קל וחומר, יפה. אבל יש פירוש אמרנו בשם הרב שלום הרב מרשים בריא. אומר סיפור, שמה סיפור יפה, טל. יהודי אחד, ערב פסח. ערב פסח יש לחץ, נכון? הלחץ זה הדחה, כולם קניות, זה סיפורים, כולם לחוצים. הוא גם אין כסף. חס ושלום. השם שולח, בעזרת השם. אותו יהודי מגיע... מגיע ערב פסח. עכשיו, אין לו מוניות. בזמנם היה חמורים. מה זה תחנת מוניות פעם? זה היה חמורים. כן? הוא הולך ועושה קניות ביש, באושר, לא משנה. וצריך לסחוב את זה. איך הוא יסחוב את זה הבית? אז יש תחנת חמורים. באים לשם, אתה משלם על החמור, לוקח הבית ומחזיר לו את החמור. ככה אתה לא צריך לסחוב. הוא מגיע לתחנה, אין. כל החמורים, אין מה לעשות. זהו, כולם תפוסים. הוא הולך לעוד תחנה יותר רחוקה. כולם תפוסים. כשתגיע, הוא אומר, מה לעשות? אין פלאפון, זה לא היום. בודק בטלפון תחנות. הולך עוד תחנה יותר רחוקה. אין! מה אני אעשה? מה אני אעשה? פתאום הוא פוגש את חבר שלו. אמר לו, מה קרה? מה כבודו מחפש? אז אמר לו, אני צריך חמור, אני איך לסחוב את כל המסעות. איך אני ארים את זה? אמר לו, מה הבעיה? ליד החנות שקנית, רובן, חבר שלנו, גר שם. מה, יש לו חמור? כן, לא ידעתי. טוב שאתה אומר לי, רץ לשם לרובן, למה עוד מעט כבר, אתה יודע, צריך לזה בדיקת חמץ כבר. דופק לרובן בדלת ככה במהירות, רובן פותח לו, או, מה שלומך, מחבקים וזה, ברוך השם. אז אומר לו, רובן, אני צריך חמור, יש לי פה קניות, אין לי איך לסחוב. מה הבעיה, יש לו תחנת חמורים פה קרובה, תיקח חמור, תסחוב. לא, אין שם כלום. נו, אז עוד 5 דקות מפה יש גם. אומר לו, רובן, בדקתי, אין, תביא לי את החמור שלך. לא, חסר שלום, אתה חמור, אם לי יש לי חמור, אני לא אביא לך? הגזמת. יש לי חמור, ברור שאני אביא לך. למה אני שולח אותך לתחנת מוניות? כי אין לי חמור. מה, אני נראה לך חבר כזה טוב, אני לא אתן חמור עכשיו איזה, יש לו שתי חמורים שם, לא אחד. הוא אומר, לא, אתה חייב להביא לי את החמור. אני אומר לך, אין לי איך לסחוב. מה, אתה לא מאמין לי? אתה לא מאמין לי שאין לי חמור? רק הוא מסיים להגיד, אין לי חמור, שומעים את החמור מהחצר, הוא עושה אייה. אומר, אין לי חמור, והחמור צועק לו מהחצר שהוא פה. עכשיו, הוא עוד שנייה רגע התבלבל. למה עכשיו הוא, איך אומרים, הוא מסתר אותו מיני ובה? מה הוא אומר לו? ואז הוא אומר לו, רגע, הוא התעשת, הוא אמר, החמור אומר לך שיש חמור. ואני בן אדם חכם אומר לך שאין חמור. למי אתה מאמין? לחמור או לבן אדם? למי אתה מאמין, אה? לחמור או לבן אדם? אומר לו, אני מאמין לבן אדם, לא מאמין לחמור חמורתיים. ומה אתה מדבר? ודאי שהוא לא צודק. אומר, לכן תדע כלל. אף פעם אל תסתכל מי אומר לך את התוכחה. תסתכל מה הוא אומר. ויש אבא, הבן שלו מגיע מאוחר לתפילה. אז אומר לו, לילד, מה? מאוחר? למה אתה מאחר לתפילה? מה אומר לו הילד? אומר לו, אבא, ומה היה אתמול? היום הקדמת, היום היית צדיק, מה היה אתמול? ולא יכל האבא לענות אותו, כי נבלו מפניו. אין לאבא מה להגיד, למה? הוא אומר לו, אתה מצליח הבאחר, מה אתה מוכיח אותי? כשאתה צריך תחילה. אז הוא אומר, אבל ילד, ما
מה אנשים עושים? יאללה, יאללה, אתה ילד קטן. מה ילד קטן? מה אכפת לך מי אומר לך? תסתכל מה הוא אומר. הוא אומר דבר אמיתי, הילד? קבל האמת ממי שאמרה, לא כתוב. קבל האמת מה שאמרה. אם הוא אמר דבר אמיתי, פחות אמיתי, יותר אמיתי. אם הוא אמר דבר נכון, אפילו שהוא ילד קטן, ולא, הוא לא, איך אומרים, איזה רב או מישהו שהוכיח אותך, אבל אם הוא אומר אמת, אתה צריך לקבל. גם אם חמור נוער, יש חמור או אין חמור? יש חמור, מה אתה רוצה להתווכח עם עובדות? הוא אומר, זה הדגש. יוסף קטן שבאחים, הוא קטן, גדול, זה לא משנה, קטן וגדול שם הוא. אם הוא אומר הדבר אמת, הוא צודק, תקבל אותו. זה הדגש. אם יוסף קטן שבאחים, הוא אמר אמת, והיה פה, כבכל הוא הראה להם, יש פה סתירה בדבריכם, אתה צריך לקבל את הדברים, אז קל וחומר, כשאדם בא לפני בדין של מעלה, והקדוש ברוך הוא שם נמצא, קל וחומר. אומרים, מפה תלמד, שאדם צריך להיות בענווה. מישהו בא, אמר לו, יערה, אל תסתכל, תגיד, תשמע, הוא הדבר, הדבר אמיתי? גם להם מישהו שאמר, נכון, זה קשה, לאדם יש אגו, גאווה, קשה לו שישמוע תוכחות מוסר. אבל אומר שלמה המלך, אוזן שומעת, תוארת חיים בקרב החיים תלים. זאת אומרת, אוזן שהיא שומעת, אדם שהוא שומע הוא מקבל. איך הרוב מתפללים? לשמוע, ללמוד וללמד. אז פעם בישיבה אני זוכר הרב אמר, לפני שאתה לומד ומלמד, קודם כל לשמוע. לקבל. אדם בא, אמר, שמע איזה דבר. אמיתי. בוא תנסה, איך אומרים? חיסו אותו לעניינים. לכן הוא אומר, ולא יכלו איך לענות אותו, כי נבלו מפניו. טוב. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי. מה זה גשו נא אליי? בואו, מה זה גשו? מה ההבדל בין לגשת ללבוא? עוד עיניים של הציווי. תגידו, בואו אליי. אומר רשי, גשו נא אליי, ראה אותם נסוגים לאחור. הוא ראה אותם, איך אומרים? עושים רברס. אמר... אבל הם לא ראו אותו הרבה זמן, בגלל זה אולי גם, פחדו ממנו. מה זה לא ראו? הם ראו אותו, אבל לא ידעו שזה הוא. כתוב ש... הם באו לה, הם רואים... כן, זה בושה, בושה. מה שאומר, עניין של בושה. אבל הם שמו אותו בבור, לא? כן, אבל עבר 22 שנה מאז. שמו אותו בבור, והוציאו אותו, מכרו אותו. עברו 22 שנה מאז. למה הם לא הכירו אותו? כתוב בפרשה. והכר יוסף את אחיו, הם לא הכירו. אומרים חז"ל, כי יוסף היה עם זקן. בהתחלה הוא לא היה בלי זקן. חתימת זקן, זה שינת הפרצוף. הוא הכיר אותם. אבל הם לא הכירו אותו, שהוא יצא מהם, הוא היה בגיל 17. היום באיזה גילו? תעשה 17, בגיל 30 הוא נהיה מלך. מבין, אז עברו הרבה שנים. אז הם לא קלטו מי, הוא קולט אותם. פה הוא מתוודע, הוא אומר להם, רבותיי, אני יוסף. עכשיו, מה זה אני יוסף? אתה יכול להגיד שהוא אומר, אני יוסף, ככה ראיתי שמסבירים. ברור שתגיד אני יוסף, למרות שלי הבולעים אותו. לא יגיד אני יוסף, יאכלו אותו. אז הוא אומר, אני יוסף. מה אני יוסף? מי אמר שאתה יוסף? אולי אתה רק רוצה, איך אומרים, לעשות לך איזה פתח מילות, ואחרי זה תזרוק את כולם לכלא. אתה לא רוצה שיגעו, הוא לא רוצה שיגעו בו, הרי העסק שם מתחיין, תראו במדרש. איך הוא ידע להגיד דווקא את השם יוסף? סימן שהוא יוסף ביום? אומר, אני יוסף. טוב, יכול להיות שהוא ידע איזה כזה דבר או משהו. אז אומר רשי, ראה אותם נסוגים לאחור, אמר, עכשיו החיים נחלמים. אומר, האחים שלי מתביישים. הוא לא רוצה שהם יתביישו. אז מה הוא עושה, יוסף? אומר, יוסף, תראו כמו אהב את... בן אדם רגיל, כך שמעתי מסבירים. בן אדם רגיל, מה עושה? אתם זרקתם אותי בבור, מכרתם אותי, עכשיו אני מלך, עכשיו אני אראה לכם את הכיוון, חס ושלום. יוסף לא. אומר אור החיים הקדוש, אמרנו אותו כבר פה, איך אומר אור החיים הקדוש? הביא אותו הרב אמרם, הביא אותו, שאומר, גם בשעה שזרקו אותו לבור, לא פסקה אין האחווה. אתה יכול להבין כזה דבר? שיוסף, גם כשזרקו אותו לבור, הוא אהב את האחים שלו. איך אפשר לאהוב אחים בשעה שהם באים וזורקים אותו לבור? הוא אומר, אבל ליוסף היה את העניין של האמונה. הוא ידע שזה לא האחים, זה הכל בידי בורא עולם. זה לא האחים, מה שייך האחים? שליחים של הקדוש ברוך הוא. מאיפה יודעים את זה רמי? איך כתוב שם? כתוב שהוא אמר להם, לא אתם שלחתם אותי הנה. הקדוש ברוך הוא. מה זה אומר? שמעתי פירוש יפה, הרב ברוך גזי אומר פירוש יפה. הוא אומר, יש פה שני יסודות באמונה. יסוד ראשון, אף אחד בעולם לא עושה רע לשני. זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו, הוא רוצה עכשיו לעשות תוספת בנייה, באים שכנים מפריעים לו. הוא רוצה, אני יודע מה, לשים את העגלה למטה בבניין. באים שכנים היום לא יערות, האופניים, לקשור אותם. לא משנה, כל אחד עם הסיפורים שלו. מה הוא אומר? תראה את השכן הזה, איזה שכנים לא טובים, איזה... זה לא השכן. למה? הכל בגזרת עליון. אף אחד לא יכול לעשות רע, ואף אחד לא לעשות טוב. אבל יש את זה... אז זה למה לא שבוע שעבר. שהוא יש לו חשבון, הוא יש לו חשבון עם בורא העולם. אבל למה הקדוש ברוך הוא גלגל
לאותו בן אדם שהשכן יפריע לו. הרי אם לא היה מגיע לו, אם הוא היה צריך כפרת עוונות או כאלה דברים, השכן היה עושה את זה למישהו אחר. לשכן יש בחירה, הוא צריך לבחור. אבל למה השכן מציק לרובן? לא, אתה רואה לפעמים אנשים מתוך רעות לב. בסדר, אז יש להם חשבון עם בורא עולם. אבל אני כלפיי. לא מגיע, למשל בתקופה של הקורונה. אנשים חילונים, כואב להם על הלב שמתפללים. הם לא אומרים דתיים שמתפללים להם ליד הר הבית. אז הביאו משנה. לא, לא, אני אומר לך עוד פעם. אז הרוע, אתה רוצה להגיד, כאילו זה מגיע לו את הרוע לבן אדם. לא, זה מי שעושה את הרע, הוא צריך לחזור בתשובה ולתקן והכל. כן, כן, אבל הוא, זה הוא חשבון של הבן אדם מול בורא עולם. אבל מי שקיבל את הרע, בא אליו פקח, נתן לו קנס, בא שוטר, עשה לו דוח. זה, אל תתלה שום דבר בסיבת השוטר. זה תגיד, השם נתן לו כפרת עוונות, כמו בוא נגיד, בן אדם ש... תשמע, רגע. תקבל קנס. בדיוק. בן אדם למשל... זה מביא לכפירה. רגע. בן אדם, הפוך, למה? הוא בא להתפלל, והקדוש ברוך הוא פדה אותו בכסף במקום שלו נזק בגוף, הפוך. אני הלכתי לך לחיזוק. בני בכללים 250 שקל נחלות. אז מה? אז אתה אומר, אתה אומר לקדוש ברוך הוא קודם כל זה לא הפקח, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא ברוך פדה ומציל, שפדה את אותו יהודי שבזכות שהוא קנה חלות לשבת, אז הוא פדה אותו בכסף ולא בגוף. מבין? אני יכול להגיד לכל דבר. נכון, נכון. לכן אדם שחי באמונה הוא תמיד יחייך ושמח. יוסף היה בכלא. מה הוא אמר? תמיד הוא שמח, אף פעם לא עצוב. מאיפה אנחנו רואים את זה? למדנו פה שהוא אמר לשר המשקים ושר האופים, מדוע פניכם רעים? אז אמרנו ששואלים, מה זה מדוע פניכם רעים? אדם בכלא, מה? הפוך, אם הוא מחייך, אתה שואל אותו למה הוא מחייך. אבל יוסף היה חי באמונה, ותמיד היה לו טוב, כי הוא ידע אף אחד לא עושה לי רע. זה הכל בגזירת עליון, לכפר את עוונותיו. אתה מבין? בן אדם שהלך לו הדוד. 3,000 שקל להחליף דוד. יפה? יש לו את מי להאשים? למה אין לו נטי להשאים? כי אין לו. מה הוא אומר? כפרת עוונות. ברוך השם אני בריא, והלך בדוד. זה כשבן אדם מאמין, זה מה שהוא יודע. מבין? הוא יודע, הלך הדוד, וברוך השם הרגליים בריאות, ואני הולך לבית השם ולומד ומתפלל. ברוך השם שפדה אותו בדוד. אבל פה אין לו את מי להשאים. פתאום שזה פקח, יש את מי להשאים, אז הוא מפיל עליו. אין הבדל. בין פקח לבין דוד שהתקלקל. זה כזה וזה, זה גזירת עליון. מבין? זה אמונה. אז עכשיו, מה אומר לך יוסף? ויאמר יוסף אל אחיו, אומר יוסף, אתם אין לכם מה להיות עצובים, ואתה אל תעצבו. למה? לא אתם שלחתם אותי הנה. מה לא אתם? הם מכרו אותך. זה הגיוני, מה שהוא אומר זה הגיוני. אומר הקדוש ברוך הוא, הוא מגלגל את כל העניינים בעולם הזה. להפסיק לתלות באנשים. זה יסוד אחד באמונה. רגע, רגע, אז מה אתה אומר עכשיו? שאותו פקח שבא ושם לו את הדוח, אתה אומר, אני, אין לי שום דבר רע עם הפקח. רגע, אז מי עשה לך את זה? פקח שליח של בורא עולם. רגע, אז יש לך עכשיו תלונה על בורא עולם חס ושלום? אומר לו, למה? הפקח מחלל את השבת, זה שהוא עושה לו דוח. רגע, רגע, שנייה. הפקח... זה מלאך חבלה, זה לא נקרא חבלה. רגע, זה... עזוב את הפקח. הפקח יש לו חשבונים אלוקים. מה אני צריך מול אותו פקח? אני צריך להאמין. שאם עכשיו הוא קנה חלון. אני לא מאמין בזה. מבין? אני בזה לא מאמין. אבל הקדוש ברוך הוא, כל דבר זה הקדוש ברוך הוא. כל מה שקורה בעולם הזה, זה גזירת עליון. הוא יש לו את הראות שלו. אבל למה שאני, תבין, יבוא אליו ויגיד לו, אתה... אבל זה לא רק אני, זה כל ה-20 מישהי. כן, לא משנה אתה הוא. אז כולם רעים? לא, אני לא אומר שאתה רע. אני לא אומר שאתה רע. לא אמרתי שאתה רע. אמרתי שברגע... הנה, אצל יוסף עם האחים, מה תגיד? זרקו אותו לבור, מכרו אותו, למה שם אתה מבין? למה זה הגיוני? כי אתה רואה את ההמשך של הסיפור. אה, כי אתה רואה את ההמשך. יופי, זה התשובה. כי אתה רואה את ההמשך, יפה מאוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל תחשוב שיוסף, גם בלי שהוא ראה את ההמשך, בלי שהוא ראה את ההמשך, הוא היה... זה הגדלות. אצל יוסף, גם כשזרקו אותו לבור, הוא אהב את האחים. זה גדלות. מבין? כי יוסף היה חי באמונה. גם כשזרקו אותו לבור, הוא אוהב את האחים. אתה יכול להראות לי כזה בן אדם שהאחים שלו זורקים אותו לבור ואומר להם, אני אוהב אתכם? איך אפשר להביא כזה דבר? וזה דרכות באמונה. עכשיו שים לב. עכשיו, מה אתה אומר? אז הקדוש ברוך הוא שלח אותי לכל המצרים וכל הבלגן והרע הזה? הוא אומר, לא, לא, לא. הקדוש ברוך הוא חשבה לטובה. אני יודע שכל מה שקרה פה במצרים וכל הקשיים, זה היה למחיה. הנה היו שנות רעב, ויוסף נמצא ואוגר את כל האוכל, ונהיה משנה למלך, וואה, הסוף כל כך מרנין. בסוף כולם מבינים שיוסף היה לטובה.
מבין? אבל זה מה שיוסף אומר. שיהודי בחיים לא יגיד, ההוא וההוא וההוא, הכל בגזרת עליון. רגע, אז הקדוש ברוך הוא עשה לך את הדוח הזה? הקדוש ברוך הוא אלוקים שלך לטובה. ברוך פה דיור מציל. מבין? זה השתי יסודות באמונה שיש פה. אנחנו לא עומדים, ובזה עושה נזכה להיות מאמינים. למה? אני חי בשיא התאומה, אני יודע. יש אנשים שזונים דתיים. נזכה לי, פעלי עליהם, שם יעזור. לא, רבה, אני לא עומדתי לנקודה הזאת. כן. לפי מה אתה על יוסף, שהוא ראה את זה שזה משם שם, הוא לא ראה שהאחים עשו לא רע. אין אחים שעושים לא רע. לפי מה כי היה לו אמונה שהקדוש ברוך הוא נתן בלב של האחים לעשות לו את מה שצריך לעשות לו. למה היה לו תיקונים לעבור במצרים, ובסוף היה צריך להפוך למשל המלך, ולכלכל את כל העולם. היה פה מהלכים שמימיים. ומי שהיה צריך להיות שליח לזה זה האחים. אז אין לי מה לתלות באח. זה מה שאמרתי לו. אם אדם עכשיו מגיע לו כפרת עוונות, הקדוש ברוך הוא נלחם עם המקטרגים שהוא יצר מהעבירות שלו. אומר החידה, שם יש מלחמה. הקדוש ברוך הוא נלחם איתם, אל תיגעו בו. תבדו אותו בכסף. וגם כסף, אל תיקחו לו הרבה, תיקחו לו 500 שקל. לפי העוונות שלו, מגיע לו יותר. והקדוש ברוך הוא אומר, אני נלחם במקטרגים. נלחם למענך. ושאתה מקבל את ה-500 שקל, אתה עושה לי פרצוף עצוב. אתה יודע כמה הנחות עשיתי לך, וכמה פדיתי אותך בכסף ולא בגוף. ואתה עושה לי פרצוף עצוב. מבין? זה אמונה. לכן אומר יוסף, לא אתם שלחתם אותי הנה. אז רגע, אז מי שלח אותך אלוקים? אז יש לך תלונה על אלוקים? לא, לא, לא חס ושלום. אלוקים חשבה לטובה. אלוקים היה לו מהלך פה שמימי, דרך אחרי דרך אבן אחרי אבן, ויוסף היה צריך לעבור פה מסלול. זה מסלול לא קל. מסלול לא פשוט. היה ילד של קטונת פסים, ילד שיושב עם אבא, לימד אותו תורה, והכל לקדושה וטהרה. יוסף, ופתאום בבור, ופתאום הולך עם ישמעאלים, ופתאום פוטיפר מעלילה עליו. מבין? מה זה? למה שלא יקבל? לא, לא אמור להרוג אותו. אנחנו סיפרנו פה שהקודש שמעוני אומר שרצו להרוג אותו, ומי הצילה אותו? אסנת. אסנת אמרה לפוטיפר, כל הסיפורים שמוכרת לך אשת פוטיפר הזאת היא כל שקרנית. אל תהרוג אותו. ובזכות זה כשברוך אמר לה, את הצלת את יוסף, את תזכי להעמיד במצרים, בתוך החושך, בתוך הגלות הזאת, בתוך ערוות המקום הכי טמא שיש בעולם, שם את תזכי להעמיד של שבטים, מה שלא זכו האחרים בארץ ישראל. כי הצלתי את יוסף, אתה אומר לקודשי מוני. למה אני לא מסכים איתך? כן, זה לא איתי, מה אתה מסכים איתי? רק קשה לחבר את הדברים למעשה. לא מסכים איתך, כי יש הרבה, אנחנו לא מבינים מעשים של... אני ככה, אולי זה טעות שאני חושב כך. אי אפשר להבין מעשים של הקדוש ברוך הוא, מה קורה. תסביר אז נתת לך דוגמה. שלושה חסידים גדולי עולם היו, מבני ברק, שנסעו ללוויה של אבוחצירא, מתו בתאונה של המדרכים. כן. זה היה זוועת עולם. מה אתה אומר? זה בשביל זה יש קודם כל את העניין של האמונה. לפעמים אתה לא מבין... נכון, ברור, מצוין. זה יהודי מאמין. הנה הגיע רבי אברהם. מה זה יהודי מאמין? מה זה יהודי מאמין? הוא לא מבין. כן, כן, אתה אומר... אבל הוא הולך אחריו. היית צריך לקבל את זה, ואתה מבין... לא, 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 לא. אתה פקח, כי הוא לא השליח של הקדוש ברוך הוא. לא כל דבר יש הסברים. אתה צודק? לא כל דבר יש הסברים. זה אמונה. מה זה אמונה? אני הולך אחרי הקדוש ברוך הוא, שאברהם אבין הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תעקוד את יצחק, הוא הבין? הוא אמר לו, ביצחק יראה לך זרע, אם הוא עוקד אותו אין זרע. היה לו סתירה. הוא כל היום אמר לאנשים, מי שזורק את הילד למולך, היה בזלור, היה עבודה שזורקים את הילד. והוא שונא את זה, אוי ואבוי של לזרוק ילד, שהוא אומר, לא ציוויתי ולא עלתה על ליבי. ואברהם אבינו אומר, יש לו סתירה בדבר. אבל מה הוא עושה? אם תתחיל להיות שאלות, לא. לא, זה שלום, הפוך. אני אומר לך, שהנה אצל, זה האמונה. זה אברהם לקחו את המוחים, לקחו את המוחים לאברהם. בבקשה להקדע, כן, הוא עבד על אוטומט. נכון, מה זה אוטומט? הוא הלך אחר כשברו בעיניים עצומות, זה האמונה. תודה. כן, תודה רבה. סבין? תודה רבה. הבנת? לא, אנחנו פה בגבעתיים. תבין? אז הוא אומר, אתה מגיע לקדוש ברוך הוא ואומר, אני הולך אחריך בעיניים עצומות. מבין או לא מבין, אני הולך אחריך. מבין? זהו. אבל לא להגיד, ההוא עשה והוא עשה, יש רמב"ן אדיר. הראיתי להם אותו, לא האמינו שזה רמב"ן. שמעתי את זה מהרב אמרמי. תראה מה הוא אומר. פרשת ויצא, מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה זה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו? תראה איזה רמב"ן יש בו. תשמע דניאל, תראה איזה רמב"ן יפה. אומר הרמב"ן, הראו בחלום הנבואה. כי כל הנעשה בארץ, כל מה שקורה בעולם, לא ההוא ולא ההוא בטיח.
נעשה על ידי המלאכים, והכל בגזירת עליון עליהם. אין ההוא עשה לי, ההוא אמר, זה אליל, זה כתב. הכל הנעשה בארץ, נעשה על ידי המלאכים, והם, מי אמר למלאכים? בגזירת עליון עליהם. כי מלאכי אלוהים אשר שלח השם להתהלך בארץ, לא יעשו קטנה או גדולה, עד שובם להתייצב על אדון קול, למור לפניו התהלכנו בארץ, והנה יושבת בשלווה, או מלאך חרב ודם, והוא יצווה עליהם לשוב לרדת בארץ לעשות דברו. מה זה מלאכי אלוהים עולים ויורדים? המלאך לפני שהוא בא פה לעשות איזה פקודה, מה שקורה פה בעולם הזה, הוא עלה למעלה, הוא קיבל פקודה מאלוקים, זה מלאכי אלוהים עולים ויורדים. ואת הפקודה שהוא קיבל מאלוקים הוא עושה. אין פה תנועה שלא ציווה אותה בורא עולם. אין פה הפקרות. אז אם כל הנעשה בארץ, אומר הרמב"ן, זה על ידי המלאכים, שהמלאכים האלה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותם לעשות. אז אם יהודי יש כל מיני דברים שקוראים לו והוא תולה בו ובו ובו, זה טעות. אומר לך הרמב"ן, כל הנעשה בארץ נעשה על ידי מלאכים, והכל בגזירת עליון עליהם. מבין? כל מה שקורה פה בעולם הזה, להפסיק לחפש אשמים. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אמרתי למלאך שהיה סדום, שהיה סדום ועמורה. מי הביא את המלאכים להפוך את סדום? מי שיראה בעיניים, מי שיראה בעיניים, נכון? את סדום, מה זה נראה? פתאום סדום נהפכת. מי עשה את זה? אתה לא תראה את המלאך בעיניים בשריות. אבל אומרת התורה, תדע לך, שהקדוש ברוך הוא נתן ציווי למלאכים, והם באו להפוך את סדום. זאת אומרת, להפסיק לראות את העולם הזה כאילו הוא זורם לבד. יש פה בורא עולם שגוזר כל מה שקורה פה. עכשיו, זה מובן לך. את אותו דבר תעתיק לכל מה שקורה איתנו בחיים. שכל הנעשה זה לא על ידי מקרה, זה לא על ידי טבע. זה הכל בגזירת עליון. אין פה עולם שרץ לבד. יש פה השם אחד ורק הוא. והוא מנהל את העולם. וכל מה שקורה איתנו, זה הקדוש ברוך הוא מנהל. מבין? להפסיק את, את החיים האלה שחושבים שקורה דברים לבד. יש פה הכל בהשגחה פרטית לפרטי פרטים. זה השם אחד. מה זה השם אחד? מה זה אלוקנו? משגיח על כל הדרכים. מה הכופרים אמרו? הקדוש ברוך הוא מגביל לשבת. הוא נמצא בעולם, עולמות עליונים, הוא מתעסק בזוטות של העולם הזה. זה כפירה. קראנו את זה בעלל. נכון? מה זה המקביל לשבת המשפיל לראות? אומרים המפרשים, הקדוש ברוך הוא מקביל לשבת, אבל משפילי לראות בשמיים ובארץ. דיברנו על זה אז אחרי פסח, מה זה אשר יצר את האדם בחוכמה? אומרים המפרשים, תדע לך, דווקא אחרי שירותים, שהאדם מזכיר שירותים, הוא אומר, חוץ מהכבוד. ושם מה אתה אומר? הוא ברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, שאם יסתם אחד הוא ייפתח, הקדוש ברוך הוא, בדברים הכי קטנים, כל אדם ואדם, כל פרט ופרט. איך אמר הבעל שם טוב, אפילו העלה שנופל זה השגחה פרטית. אין פה דברים שקורים לבד. העולם לא זורם לבד. אתה אחרי שירותים מה אתה אומר, בעולם תודה רבה. אם חס ושלום עבר פתוח היה נסתם, או עבר סתום היה נפתח, אוי ואבוי. תודה רבה שהכל תקין. למה? כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בכל פרט ופרט. קראת איזה דבר מדהים, נשמע רבי אברהם. אתה בנושא של הפרט שלך היום, זה על ידי המולס מימה, בן אדם קוראים לו ניסים. לא לכולם. לא, זה כבר, יש לזה נושא, לפי החזוני שאומר, שאתה צריך להאמין שכל מה שקורה פה זה בגזרת עליון. מבין? גם אם אדם בסוף לא היה לו נס, כן היה לו נס, לא משנה. הכל, כל מה שקורה פה בהשגחה. כל דבר פה בהכרזה, אין דברים סתם הולכים. כל מה שקורה לאדם בחיים, זה הכל בהשגחה פרטית. אבל לא רק השגחה פרטית, דיברנו על הנושא, אתה זוכר את רבי דניאל שבוע שעבר, כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אנוכי, ארד עמך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו. אז היום יש הילולה של רבי נתן, הוא היה תלמיד של רבי נחמן מברסלב. ותראו מה הוא כותב, נזכיר מהדברים שלו, פה מביאים בשמו, מובן בספרים, תודה רבה, תשמעו מה הוא כותב. שבזה הפסוק מרומז, כל סוד גלות ישראל, ועיקר הוא גלות הנפש, כל העליות והירידות העוברים על איש הישראלי. אדם עולה ויורד, כל איש ישראלי. יש עליות, ירידות, לפעמים ברוחניות, לפעמים בגשמיות, עולה ויורד, עולים ויורדים בו. שזה עיקר סוד הגלות והגאולה, שהכל בבחינת אנוכי ירד ממך מצרימה, ואנוכי ילך גם עלו. מה הוא אומר? שימו לב, אומר בן אדם, פתאום נמצא באיזה מצר, באיזה חושך, באיזה קושי, לפעמים ברוחני, אורך הזה שלום, לא משנה, בפרנסה או כל מיני דברים. והוא בחושך הזה, למה קשה לו? כתוב אצל יוסף הצדיק, שיוסף הצדיק, הורידו אותו, נכון? מכרו אותו. מכרו אותו, וכתוב, וגמליהם נוסעים. התורה מפרטת
הגמל שסחב את יוסף, מה הוא סחב? אומרת התורה, וגמליהם נוסעים יפה מאוד, נכות וצרים ולות הולכים להוריד מצרים. תגיד לי, עופר, מעניין אותך מה הגמל שסחב את יוסף סוחב? מה זה מעניין? היה גמל, לקח את יוסף. לא, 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 אומרת התורה, אתה יודע מה הגמל הזה סחב? הוא סחב בסמים. אולי שדרך אגב, בסיני גילו כן. שיש שם הרבה רשת שהם מוטחים עם הגמלים, סמים, שהיו עכשיו בסיני, סיפור למיני. שהם היו מדורי דורות האלה, את הרחובות והצירים של הערים. כן. כן, ומזה, כן. אתה רואה? אז אומר רש"י, מה העניין שהתורה, הרי בתורה כל מילה, כל תג רבי עקיבא דורש. אז מה אתה אומר, אתה יודע מה הגמל הרים? בסמים. אומר רש"י, למה פרסם הכתוב את מסעם בשם המדרש? להודיע שכרן של צדיקים. דרכן של הערבים לשאת נפט ויתרן, בדרך כלל הערבים מה סוחב על הגמל? היה סוחב נפט ויתרן, זה דברים שיש להם ריח רע. אמר הקדוש ברוך הוא, כן, אמר הקדוש ברוך הוא, הדברים האלה שיש להם ריח רע, ביום שיוסף ירד למצרים עם הגמלים, הם לא יסחבו דברים עם ריח רע. שלא יהיה ליוסף ריח רע. שליוסף יהיה ריח טוב. ככה כתוב. דרכן של הערבים, לשאת נפט ויתרן, שריחן רע. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשים לו בסמים. למה אני אשים לו בסמים? שלא יוזק מריח רע. עכשיו תגיד לי, עופר, תסביר לי מה כתוב פה. יוסף, זורקים אותו לבור. יוסף סובל קושי. מהבור מורידים אותו, מוכרים אותו, מה כתוב? במחיר נעליים. איזה מרירות כביכול צריך להיות ליוסף, איזה קושי. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? יוסף, היום הערבים שסוחבים את הגמלים, לא יהיה להם במסע דברים עם ריח הנפט ויתרן. יהיה להם בסמים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שיהיה ריח רע. תגיד לי, בן אדם שהוא נמצא עכשיו בכזה מצב קשה, זה נפשית, זה גופנית, זה בושה והכל. מעניין אותו אם יהיה בוסם או יהיה ריח רע? בכלל הראש שלו נמצא שם? מה העניין בדבר הזה? איפה יוסף עכשיו? זה כמו תגיד, לוקחים אישה ללדת, ואומר הנהג, אתם יודעים, שמתי בבוסם. מה הראש שלך שם בבוסם? יהיה שם נפט, יהיה שם דלק, זה לא מעניין, הוא לא פה. נותן לו נקודה של משהו טוב. יפה מאוד, יפה מאוד, יפה, זה האמונה. אז הוא מביא משל פה, בשם הרב מרדכי פורגמנסקי. שמע איזה יופי, רבי דניאל, אתה מכיר את התשובה, אתם איך הם המשילו את זה כל כך יפה, וזה מסביר מה שדיברנו שבוע שעבר, מה זה אימו אנוכי בהצהרה, איך הגבור נמצא עם יהודי בכל מקום. הוא אומר ככה. יש עוד תקווה כאילו. בדיוק. אומר, הוא מסביר ככה על ידי משל, מה הכוח של המשל, תראו איזה יופי. היה ילד אחד שהיה חולה, השם ישמור. היה צריך לקבל טיפול רפואי. טוב, הילד הזה צריך לקבל טיפול רפואי. ביום שהוא בא לבית חולים, כל האחים, המשפחה, הקרובים, רחוקים, כולם, באים, מלווים אותו, מביאים לו מתנות, אתה יודע, קצת ככה, איך אומרים, קצת שיהיה לו טוב על הלב, מסכן, הוא נמצא ככה במצב כזה קשה, אז שיהיה לו טוב על הלב, באים ונותנים לו מתנות. טוב, לא יודע כמה זה עוזר לו, אבל אתה יודע, קצת שיהיה לו טוב. מתקדמים לבית חולים, שם כבר אף אחד לא יכול להיכנס, רק ההורים והילד החמוד. נכנסים לבית חולים, ואז מגיעים לחדר טיפולים. כשהם נכנסים לחדר טיפולים, אומר הרופא, להורים, סליחה מקורתכם, אי אפשר להיכנס. עכשיו הילד, כמה שהיה לו קשה, עכשיו כפלי כפלי אם קשה לו. למה? עד עכשיו היה אבא ואמא, איתו ביחד, תומכים בו רגשי, אתה יודע, זה מוריד לו את הקושי. אבל עכשיו מסכן הילד, הוא לבד, לבד, בלי אבא ואמא. והוא ככה על מיטת הטיפולים, ומסכן כמה שקשה לו כבר הטיפול בעצמו, עכשיו נוסף לו עוד קושי. טוב, הוא עצוב, שוכב על המיטה, פתאום שהוא מסובב את הראש, הוא רואה שבקיר, ממולו, יש חור קטן, ומי מציץ לו שם מבין החרקים? אמא. ופתאום הילד הזה קיבל כזה כוח. כמה שהיה לו קשה, אבל הוא קיבל כוחות, ועבר את הטיפול אחרת לגמרי. מה קרה פה? אמא הייתה איתו. כל הקושי של יהודי בחיים, שהיה לו קצת קשיים או נפילות, כי הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא, מה שכתוב בשיר השירים, מציץ מבין החרקים. הוא לא רואה שהקדוש ברוך הוא עמו אנוכי בצרה, שהקדוש ברוך הוא אף פעם לא עזב אותו. בגלל זה קשה ליהודי. אבל בשנייה שהוא פתאום לומד קצת אמונה, ולומד שהקדוש ברוך הוא בכל צרתם לא צר, והקדוש ברוך הוא אומר, אני איתך בכל מצב, אף פעם לא עזבתי אותך, אל יאזן ואל יתשנו.
וכשרשע אפילו, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, שרשע אפילו סובל, הקדוש ברוך הוא אומר, קלה לי מראש השם בצער. אז אומר הקדוש ברוך הוא, פתאום עכשיו בן אדם מה קורה איתו? פתאום הוא כבר משתנה, פתאום הוא מקבל שמחה, כמה שהוא בחושך ובקושי, אבל הוא רואה את הקדוש ברוך הוא מציץ בין החרקים כמו אותה אימא, שמה שהילד ראה אותה כבר קיבל כוחות. הוא אומר, זה מה שהיה אצל יוסף. נכון, יוסף בקושי, זרקו אותו לבור, שולחים אותו, מוכרים אותו למצרים, אבל יוסף רואה את הקדוש ברוך הוא דרך החלון. איזה חלון? איפה החלון? הקדוש ברוך הוא אומר, שלא אין לך ריח רע, אני איתך. הנה, אני אפילו עושה, שלא אין לך ריח רע, שיהיה לך טוב, שישים לך בסמים. פתאום יוסף, מה זה? זה לא רק בסמים, זה לא בסמים הנקודה. הנקודה של האימו הנוכחי בצרה, הקדוש ברוך הוא לא עזב אותו, גם שהוא נמצא במקום הקשה. ככה הוא מסביר את זה, אהבתי כל כך את המשל הזה, כי זה ממחיש מה שדיברנו בשבוע שעבר. שהקדוש ברוך הוא איתנו בכל מצב, בחיים לא עוזב את היהודי. הנה, זה החלון. עכשיו תראו מה אומר רבי נתן. הוא אומר, והעיקר הוא התחזקות שצריכים להתחזק מאוד מאוד, בתוקף התגברות מרירות. הוא אומר, לפעמים בן אדם נמצא בכזאת מרירות וירידה, שמר לו, מר לו מאוד. הוא אומר, איך תתחזק? הוא אומר, עד שנדמה שכמעט חזה שלום, הוא לא יודע מה השם ישמור. שדי כמשם, ירחם עליו השם יתברך ויושב וקרבו אליו. כי לא יתוש השם אמור. היא אומרת, דוד המלך, אם אמרתי, מה אתה רגלי חסדך, השם יסעדני. ואומר, עבד נצחי ותוכלתי מהשם, זאת השבי ליבי. אוכיל חסדי השם. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני בחיים לא עוזב אותך. עכשיו, מה זה לא עוזב אותך? כתוב שיוסף ראה את העגלות, מה כתוב, מה קרה? ותחי, יעקב, סליחה, ראה את העגלות, מה קרה ותחי רוח יעקב? הם למדו ביחד, עגלות. יפה מאוד. יפה מאוד, יפה מאוד. רבי אברהם הוא... יש שם הרבה חידושים, תשמעו איזה יופי. אז זה העיקר הפירוש הזה. אבל ראיתי עוד פירוש, שם השם ישמואל. יעקב אבינו, זה שהילד שלו חי, אומר אורחיים הקדוש, זה לא מרגיע אותו. אם הוא חי והוא נמצא בערבת מצרים, ואני לא יודע מה המצב הרוחני שלו, אז מה... זה, הוא חי. זה לא מרגיע את יעקב. יפה מאוד. כמו שאומר רבי אברהם, ברגע שהוא ראה את העגלות, שמה זה העגלות? זה אותה עגלה ערופה שהם למדו ביחד. יוסף עוד בעניינים. יוסף שמר על הקדושה בכזה מקום. וואו, איך עשית את זה, יוסף? אז מה הוא אומר? הוא אומר, אלך והרנו בטרם אמות. הוא רוצה ללכת לראות את יוסף. למה? הוא עכשיו כבר בגיל 130 יעקב. גיל מבוגר, לא? 130. הוא אומר, אני אלך לראה את יוסף לפני שהוא ייפטר מהעולם. מה הפשטות? שהוא יראה אותו לפני שהוא ייפטר, נכון? ותשמע איזה פירוש יפה. החפץ חיים, בתפילת יום הכיפורים, היה לו תלמיד, רבי אלחנן וסרמן, ורבי אלחנן וסרמן גם בעצמו לימד תלמידים. עכשיו, תשמע רבי, אתה צריך לשמוע את הפירוש הזה. רבי אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו, הוא היה תלמיד של החפץ חיים. היו לו גם תלמידים. התלמידים של רבי אלחנן וסרמן הלכו לרב של הרב שלהם להתפלל ליום כיפור. יוצא יום כיפור, בא חפץ חיים, נותן להם ככה איזה חיזוקית. מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, מה הפשט שיעקב אבינו אומר? אני אלך לראות את יוסף בטרם אמות. מה הוא רוצה להגיד? תראו איזה פשט יפה. אומר החפץ חיים, רבותיי, הוא אומר ככה. יוסף, יפה מאוד. זה פשט אדיר, קראתי את זה בעלון לפריון שלמה. יוסף היה חי ילד בגיל 17. נכנס לכזה מקום של ניסיון. כזה מקום של קושי, ערוות הארץ, מקום הכי טמא שיש. בחור רווק, בגיל 17, יפה תואר ויפה מראה. והוא לא חטא. אומר יעקב, איך הילד הזה עשה את זה? מה זה הילד? מאיפה הכוחות האלה? איך הצלחת, יוסף? איך עשית את זה? אז הוא אומר, אלך וראינו בטר עמוד, אתה יודע מה הפשט? הוא אומר, בעולם הזה, אני יכול לראות את יוסף. מי אמר שלמעלה אני אראה אותו? נכון, הוא בן של יעקב. אבל מי עבר כאלה ניסיונות כמו יוסף? הוא אומר, אלך וראינו בטר עמוד. אולי בעולם הבא הוא יקיים בחלות כאלה גבוהים. כמו שדיברנו שהוא הלך על החומה וכל בנות מצרים הכי חשובות. סירה, הם הלכו על החומה והוא רכב במרכבת המשנה, והם זרקו עליו תכשיטים והוא לא הרים את העיניים. אומר לו, יעקב אבינו אומר לו, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה על שור. הבנות הלכו על החומה ולא הרמת את העיניים. אתה בחור בגיל 30 רווק, איך עשית את זה? אומר לו, יעקב, אתה בכזאת דרגה רוחנית גבוהה, עם הקשיים והניסיונות שעברת? בעולם הזה אני רואה אותך, לא יודע אם למעלה אני רואה אותך. אלך והראינו בטרם אמות. חזק, זה אמרתי את הרב גבאי, גם נהנה. כן, חבוד. סיפור דומה עם האדמור מגור, האדמור מגור עבר עם החסידים ליד הבית של הרב אלישיב. אמר, בוא נקשיב לו איך הוא לומד, כי בעולם הבא לא בטוח שנוכל. וואי, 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 וואי.
אתה מבין מה זה? אז איזה יופי, עכשיו תראו מה המסר אלינו, איזה מסר חזק. הוא אומר, למה חפץ חיים סיפר את זה לתלמידים בצאת כיפור? מה הוא רצה להגיד להם? יעקב אבינו אמר לך וראינו בטרם אמות, מה הוא רצה להגיד בזה? הוא רצה להגיד לתלמידים, לפעמים בן אדם אומר, שמע, תראה איזה דור, איזה ניסיונות, איזה קשיים, איפה אבותינו, איפה הצניעות שהיה פעם, איפה הקדושה? הוא אומר, הפוך על הפוך. יעקב אבינו מלמד אותנו, יוסף הוא דור אחרי יעקב, אבל לא ניסיונות קשים. חפץ חיים אומר לתלמידים, אתם לא בדור שלי, אתם תלמיד של תלמיד. אבל בגלל שאצלכם יש כאלה קשיים, כאלה ניסיונות, ואתם ממשיכים ללמוד, ממשיכים להתחזק באמונה, נופלים, אז מה, אבל קמים. ותופסים באילן החיים, עץ חיים מחזיקים בתורה הקדושה בכאלה ניסיונות, אז אומר החפץ חיים, אלך ואראנו בטרם אמות, מה הכוונה? הוא אומר, בעולם הזה יש פה יהודים שאתה רואה אותם, אבל לא בטוח שאת היהודים האלה שהם אולי בעולם הזה מזלזלים בהם, כי הם לא איזה צדיקים גדולים וכל זה, אבל עם הניסיונות שהם עומדים, הקשבור אומר, בדור כזה קשה עמדתם, אתם תהיו בכאלה חלות, בכאלה מקומות גבוהים, דווקא בגלל שהייתם בדור קשה. לא להגיד, מה, איזה דור קשה, איפה אבותינו, איפה אנחנו. נכון, להם היה, איך אומרים, קדושים וטהורים, והרחוב היה הרבה יותר שמור, היה הרבה דברים שהיו יותר קלים. כל דור יש ניסיונות, אבל עוד פעם, אנחנו יודעים שיש ירידת הדורות, זה לא דבר שהוא, ובגלל שיש ירידת הדורות, ויהודי בכל זאת מתאמת, אז את היהודי הזה, בעולם הזה רואים, בעולם האמת לא בטוח שיראו אותו. וזה לחברנו יותר עמוד. מסר לדור שלנו, שדווקא בגלל שיש כל כך הרבה קשיים, אם אתה בדור כזה, איך אומרים, צולל במים אדירים, ואיך אומרים, שוחה בכל הכוח. נכון, לפעמים נפילות, לא צריך לבין מנפילות. שוחה בכל הכוח, מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, דווקא בגלל שבדור כזה קשה, והתאמצת, אז אומר הרב, אתה תעלה הכי גבוה. הכי גבוה שלא בטוח שיראו אותו בעולם האמת את ההיכל שלו. תקווה עצומה זה נותן לדור הזה. שבגלל שיש חושך, אז יש את הסיבת העלייה. וזה מה שאומר. הוא אומר, רבי נחמן אומר, ירידה היא תכלית העלייה. ירידה היא תכלית העלייה. אפילו האווירה, תודה רב. לא צריך שיהיה, אפילו שלא יהיה יותר מדי חטאים. אפילו האווירה תמה. זה עצם זה ש... הקירור, כל הזה. יפה מאוד. אז הוא אומר זה, שהחפץ חיים אמר את הפירוש הזה לתלמידים. הוא אומר, אני יודע שבדור הזה יש ניסיונות, אני יודע שאתם צעירים, יש לכם עוד יותר ניסיונות. אני יודע, אני לא... אני יודע את הניסיונות. אבל אם אתם נמצאים בניסיונות כאלה קשים, ואתם מצליחים להתגבר, אז אומר החפץ חיים, אשראי שזכיתי להיות במחיצה שלכם. זאת אומרת, הרב הקדוש, החפץ חיים, אומר לתלמיד של תלמיד, לא אומר לו, אשריך שעכשיו אני רואה אותך, מי אמר שלמעלה אני רואה אותך. מבין? לכן כותב פה הרב, זכינו בדור שלנו. שהוא הדור הכי עמוס ומפוצץ בניסיונות. עד כי נראה שאם נחבר את כל הניסיונות, מאז בריאת העולם ועד הסוף, לא היה לכלל האנושות ניסיונות של הדור שלנו. אה, מסכימים או לא? מה אתם אומרים? אין כזה מושג היום של ילד שהוא בא מבית טוב. ההורים שומרים עליו כמו אתרוג, בא איזה בחור, מראה לו כל מיני שטויות, נהיה חבר, לומד, חריף, הכל. מי שאומר לו איזה שטות אחת, שם יעזור. מבין? הוא אומר, זה רכז מטומטם של ניסיונות. פעם היה הפטל, אתה שם בכל כוס קצת, נכון? הוא אומר, היום, שכל הפטל נשפך. למה? לפני הסטרה אחרא, זה... הסטרה אחרא נלחם, הוא יודע מה שוחטים אותו. הוא נותן את כל הכוח. מבין? פעם לא היה פטל בכלל, אם אני ממשיל את זה. אז הוא אומר, שאב, אומר, אף יהודי מלבד הדור שלנו לא חווה ולא עבר. הוא אומר, דורות שעברו לא חוו ולא עברו את הניסיונות שלנו. זה דור של ניסיונות. כל בר דעת מבין שמצרים נקראת ערוות הארץ, נכון? איזה תומה היה במצרים, רמי? איזה ערוות הארץ היה במצרים? הוא אומר, וכל ערוות הארץ זה לא מתקרב להתחרות עם אייפון. ככה הוא כותב פה. הוא אומר, היום הכל מקופל במכשיר כזה קטן. הוא אומר לך, ומי בכלל יוכל לעמוד במחיצה של יהודי פשוט מהדור הזה? מי יכול לעמוד במחיצה שלכם? ככה יהודי צריך להסתכל. איזה דלק זה נותן לנו. מתחיל שובבים, תבין? הוא אומר לך, יהודי בדור שלנו אתה מזלזל בוי ואבוי. מי יכול לעמוד במחיצה של יהודי פשוט מהדור הזה? בכאלה קשיים, בכאלה ניסיונות, באים ועוזים הכל. לשיעורי תורה, לתפילין, עוד פעם לשים תחזק באמונה. אתה רואה אנשים, כואב להם שהם לא מאמינים. אתה יודע, רמי, מה כתוב שם אצל יעקב אבינו? היה לו ריח של גננת, אתה יודע מה אומר? הנכד של רבי עקיבא איגר, הוא היה ליטאי, נהיה חסיד. הוא לומד את זה לחוזה מלובלין. שמעתי מהרב רמי הביא את זה. ואומר, חידוש עצום. הוא אומר, לפעמים שבן אדם יש לו ניסיון, הוא אומר, שמע, למדתי כל כך הרבה אמונה.
איפה האמונה שלי? אולי אני רק מצפצף אמונה. גם טוב. הוא אומר יפה מאוד, כמו שדניאל אומר. הוא אומר, הלכת שרבי עקיבא איגר, אם מפריע לך שיש לך אמונה, איפה האמונה? זה שזה מפריע לך, יש לך ריח בבגדים של גן עדן. מאיפה יודעים את זה? יש לך ריח בבגדים של גן עדן, מאיפה יודעים את זה? יש לך אפילו לא מפריע לו. מה אצל יעקב אבינו? יעקב אבינו מגיע, הוא אומר, מה? אמא שלו אומרת לו, תיקח את הבגד של עשיו. תגיד אנוכי. עשיו בחורך, אומר יעקב, מה? אני צריך לעשות כל מיני עקולי ופשורי לקבל? אני מאמין באלוקים, שמה שמגיע לי נקבל. למה אני צריך לשים את המעיל של עשיו, ולעשות, להגיד, אנוכי, נקודה, עשיו בחורך. למה? תן לי לקבל, מה שמגיע לי, יש לי אמונה, נכון? מה שמגיע לי נקבל? אז למה אני צריך לעשות את כל הפלפולים האלה כדי לקבל את הברכות? אמא שלא מצווה אותו, הוא צריך לעשות, אז הוא שם את המעיל של עשיו, והוא, אבל תחשוב איזה קושי זה. יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב, סמל של אמונה, והוא צריך לעשות כל מיני כאלה דרכים וצדדים כדי לקבל ברכות, כואב ליעקב. כואב לך, איפה האמונה? כואב לך? וירח את ריח בגדיו, ויאמר, ריח מני כיח שדה של ברוך השם. זה הצורה שכואב לך על האמונה, זה חסידות. במקום להגיד, נגיד, שמע, זה קשה לי שאני לא באמונה, איפה האמונה שלמדנו, למה אני לא מחזיק באמונה? אם קשה לך, אתה כבר בדרגה, יש לך ריח של גלנים בבגדים. מבין? ככה זה חסידות. במקום ליפול, תהפוך את זה ל... יש לך דור קשה? וואו, נפלת בדור קשה? זה כל פציעה שלך זה עולמות. אני מצא במקום טוב. מה זה מקום טוב? זה מקום מצוין, הפוך, בגלל שיש לך קושי, אז אתה מקבל, אומר, רגע, בא יצא הרבה, אומר לך, שמע, ככה או ככה, ניסיון. שמע, אני בדור כזה, אם עכשיו אני עומד בניסיון, אני לא מקבל שוקולדים, אני מקבל פה בולבוניירות, אני מקבל פה. למה? כי הוא אומר, תראה, זה דור קשה, והוא הצליח, וואלה, כל הכבוד לו. זה מגיע לו כפול מדורות שעברו. אז אתה מקבל כוחות להתמודד. זה יצא הרבה לא מפיל, בעזרת השם. אתה מקבל כוחות, אתה אומר, שמע, הנה יוסף, יעקב אבינו אומר לו, שמע, אתה עשית בניסיונות אחרים, לא ניסיונות שהיו לנו. אומר לו, אני לך ויראינו בטרם אמות, מי אמר שנראה אותך עד? לכן היה סיפור עם איזה אדמור אחד, פה מביא את זה גם, אדמור מסקולן, בעל החסד לאברהם. אדמור מסקולן היה לו אהבת ישראל, הוא ואשתו, שים לב, עופר, תשמע מה הוא אומר, אחרי מלחמת העולם השנייה, הם, הוא ואשתו, אימצו באופן אישי, קרוב ל-400 ילדים. ודאגו לכל הצרכים שלהם, פיזיים, מוכנים, 400 ילדים. כבוד רבנו, בוא תצרף אלינו, שייך. שיש מריך, ברוך הבא. אז אומר, אז האדמור מסקולן הזה, יש גם תשתה, בכבוד. אומר, האדמור מסקולן הזה, 400 ילדים, והיה לו ארגון שקראו אותו חסד לאברהם. חסד לאברהם, חסד לאברהם, אברהם אבינו. והוא פעל לטובת אלפים שהיו זקוקים לעזרה. טוב, כשהוא היה צעיר ברומניה, הוא עשה הרבה, איך אומרים, תשובה, צעירים, מבוגרים, אמונה, אמונה. והיה אנשים שהלכו לצבא הרומני, הוא שכנע אותם לא ללכת. למה? כי אם היו, מי שהולך לצבא הרומני היה מתרחק מעבודת השם. כי זה עשה הרבה פעילות. עכשיו אני רוצה להגיע לסיפור שהוא מביא פה. יום אחד הלשין מישהו לשלטונות, שהרב הזה, קראו לו הרב פורטוגל, הוא מדיח צעירים להימנע מלשרת בצבא. כן? עשו את זה קצת לא נשמע טוב. הוא אמר להם שלא התרחקו מהיהדות. אבל אותו מלשין מה אמר? הנה, אתם רואים את הבן אדם הזה? הוא תופס צעירים, כל מי שבוא אליכם לצבא, הוא מרחיק אותם. שמעו את זה, בדקו את זה, ראו שהם צודק, תפסו את הרב, זרקו אותו לצינוק מלוכלך, שימו לב, את הרב הצדיק הזה, זרקו אותו לצינוק, לא כאלה, לצינוק מלוכלך וחשוך. לקחו לו את הכיפה, את המשקפיים, והרב בנקו היה אדם חלוש וחולני, לא תגיד בן אדם חזק, ובכזה כלא, בלי... טוב, הוא רואה שהוא נמצא במצב כזה, טער, צינוק קר, לך, ואיפה הוא יכול לשבת? על האדמה. אדמה קרירה, מאופשת. כבר ראה שאיך אומרים, השם ישמור. השם חס ושלום, שסופו קרב. הרב רוצה להתפלל. מה יש ליהודי לעשות? צר ומצוק מצאוני. פלל הקדוש ברוך הוא. מתפלל, אבל אין לו כיפה. מה הוא עשה? הוא משך את החליפה. שימו לבן אדם בצינוק, תראו איזה אמונה. הוא משך את החליפה, שם ככה על הראש, ומתחיל להגיד מה שהוא ידע בעל פה מהתפילה. עכשיו הוא, כשהוא היה מתפלל, היה שעות מתפלל, לא היה ממהר. שם מתפלל כבונה מעות, לאט לאט, כל מילה, נהנה בתפילה, שר ומזמר להשם. הבן שלו, הנכד שלו, לא יודע אם זה היה אדמור מסקולן שנפטר, כשהוא היה מתפלל, היו שמים מכשיר הקלטה ליד. למה היה יוצא לו לחנים בתפילה, תוך כדי תפילה. היה משהו עצום. אז הוא אומר, בקיצור, כך כל הזמן היה מתפלל, לוקח לו זמן. עכשיו, הוא נמצא בכלא. אין איפה ללכת, נמצא בצינוק.
אז הוא אמר, אם כל פעם הוא מתפלל לאט, עכשיו הוא מתפלל עוד יותר לאט. כל מילה עם רגש, כל מילה עם כוונה. והוא מתפלל, וככה עם כל הלב, מה שנקרא. הוא מגיע לברוך שאמר, מה כתוב ברוך שאמר? ברוך שאמר היה עולם, ברוך הוא אומר ועושה, גוזר ומקיים, עושה בראשית, מרחם על הארץ, מרחם על הבריאות, משלם שכר טוב. אז הוא מתבונן, רגע, הכל פה זה נשמע, הכל רחמים, משלם שכר טוב לרעיו, נכון? מרחם על הארץ, מרחם על הבריאות, כל כאלה דברים של רחמים וחסד. אז הוא אומר, רגע, מה קראנו לפני זה? פללנו, ברוך גוזר ומקיים. גוזר ומקיים נשמע קצת משהו עניין של גבורות, של דינים. איך נכנס בברוך שאמר, שכולו הלל ותשבחות, על המרחם על הארץ, מרחם על הבריאות, פתאום נכנס פה ברוך גוזר ומקיים. לכאורה זה לא אותה פרשייה. גוזר ומקיים זה יותר עניין של דינים. איך נכנס זה ברוך שאמר, עניין של גוזר ומקיים. הבנתם את השאלה? שומע הרבה מהשאלה? ברוך שאמר, מה אנחנו אומרים? מרחם על הארץ, מרחם על הבריאות, משלם שכר טוב, הכל חכמים. מה אנחנו אומרים גם? ברוך גוזר ומקיים. גוזר ומקיים זה יותר נשמע דין. הקדוש ברוך הוא גוזר ומקיים. איך נכנס ברוך שאמר גוזר ומקיים? כל זה הוא חושב בתוך תינוק, חשוך, מלוכלך, והוא ככה זרוק עם ה... וזה מה שהוא חושב. מה הפשט בתפילה הזאת? איך? זה הפרט. זה שהקדוש ברוך הוא נותן לך שפע, ואתה בתור אחד... חייב להבין שהשפע הזה מגיע מהקדוש ברוך הוא, ומה שהוא אומר, הוא צריך לקיים את הדברים שלו. כן, אבל למה עכשיו אתה מכניס את העניין, אתה משבח את השם? על שני הצדדים, גם על החיים וגם על התורה, שזה אותו דבר. בסדר, יפה. בואו נשמע עוד תשובה. זה יפה? אז הוא אומר ככה, בואו תראו איך הוא הסביר את זה. אז הוא אומר ככה, ואז הרב חושב וחושב וחושב, ואז תראו איך הוא שלח לו הערה. הוא אומר, זה לא כפשוטו, אבל זה פירוש נפלא. ברוך גוזר ומקיים. מה זה מקיים? מקיים. בדרך כלל מה זה מקיים? מקיים זה הוצאה לפועל, נכון? אדם היה לו מחשבה, הוא מבצע אותה. הוא מקיים, הוא אמר איזה דיבור, איזה הבטחה, והוא מבצע את ההבטחה, זה בדרך כלל מקיים. אבל יש עוד משמעות למילה מקיים. איזה עוד משמעות יש למילה מקיים? שהקדוש ברוך הוא נותן אפשרות לעמוד במצב מסוים. יש מצב של קושי, בן אדם רגיל לא עומד בו, והקדוש ברוך הוא נותן לו. יפה מאוד. אז הוא אומר, גם ברוך גוזר ומקיים, זה רחמים. איך גוזר ומקיים זה רחמים? שלפני שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם איזה דבר שנצטרך לתיקון שלו, או איזה גזירה, או איזה... מה הקדוש ברוך הוא עושה לפני זה? נותן לו זריקה, נותן לו איזה חיסון, זריקת חיזוק, שהוא יהיה ברמה אחרת. הרבה פעמים אנשים ישמור, אנשים שעברו כל מיני קשיים, כל מיני דברים, ואתה רואה אותו, מה, זה לא בן אדם שמכיר, איך הוא מצליח לעמוד בצרה הזאת? איך הוא עומד בבעיה הזאת? התשובה היא, לפני שהוא עבר את הבעיה, הגיבור נתן לו חיסון, נתן לו זריקה, הוא מקיים אותו, ואז הוא גזר עליו את הגזירה. אז גם גוזר הוא מקיים, זה רחמים. היה אחד שאמרו לו, הספינה שלו עם כל הסחורה, עם כל הזה, טבע בים. הוא רק שמע את זה, התעלף. מעירים אותו, שופכים מים, מתעורר, עוד פעם, נזכר שהספינה, בום, התעלף. עוד פעם, מירתו, מתעלף. אז האדמור שם, הרב שהיה שם, אמר לו, אדוני, הספינה שלך לא טבע בים, תהיה רגוע. זה התעורר, נהיה, התייצב, ברוך השם, חזר לחיים. בדקו באמת, האדמור הזה, אחד לאחד. הספינה לא טבעה בים, זה בכלל היה מישהו אחר, הייתה עוד בכתובת. הוא אומר, איפה אתה יודע? מה, אתה רוח הקודש? אמר, לא, זה לא רוח הקודש. לא רוח הקודש. יש לי רוח הקודש, אבל זה לא זה, סתם. אמר להם, לא, זה לא רוח הקודש. אומר, מה זה? אומר, פשוט. שכשבור הוא גוזר גזירה על בן אדם, אם הוא לא יכול לעמוד בה, הוא לא יפיל עליו. אין כזה דבר. אלא מה? הוא לא מאמין ביכולות והכוחות שלו. הרבה אנשים לא מאמינים. כשאדם מאמין ביכולות שלו, הוא פתאום רואה את עצמו עושה דברים אחרים. אז הוא אומר, אם היהודי זה כל פעם מתעלף, כנראה שיש פה משהו שזה לא אמיתי. לכן אמרתי לו, בטוח לי שזה לא העונייה שלך. תהיה רגוע, תמשיך לחיות רגוע. זה ברוך גוזר ומקיים. זה רחמים של השם. זה נראה לו דין. אז למה גוזר ומקיים זה רחמים? כי לפני שהיה את הגזרה, הגשבור הוא מקיים. מה זה מקיים? נותן לו את היכולת לעמוד בבעיה, ואז הוא גוזר עליו את הגזרה. אז יוצא שגם הגוזר הוא מקיים, זה רחמים. ואת כל זה איפה הוא חשב? בתוך הצינוק. חידושים מהצינוק. בדיוק. זה מאוד. זה גבור. זאת אומרת, אם יש ניסיונות בדור הזה, עופר, אז אנחנו אנשים אחרים. הרי מוראים אמרו, יתה ולא חמיני, אנחנו לא רוצים להיות בדור לפני המשיח. אז זה נשמות אחרות. נשמות גדולות יש פה. תבין, נשמות שהקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם כן יכולים לראות בניסיונות שאחרים לא. לכן הוא אומר לך, שהקדוש ברוך הוא נותן אפשרות קיום לעמוד במצבים מסוימים, הוא מקיים אותך שתצליח לעמוד בניסיון. ואז עכשיו התחיל הרב פתאום להבין, למה הקדוש ברוך הוא שלח לו את ההערה הזאת?
למה בצינוק אלוקים שלח לו את החידוש הזה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להגיד לו, אם נפל עליך צינוק, שזה בן אדם חולני, זה מאוד קשה, אבל גוזר הוא מקיים. לפני שהוא נפל לצינוק, הקדוש ברוך הוא נתן לו את היכולות, אל תדאג, אתה תצא מפה, אתה תצא לאור גדול, אל תפחד. לכן הוא אומר, הרב, קיבל פתאום כוחות מהחידוש הזה. ואז מאותו רגע הוא הסתכל על מצבו בחיובי, שידע שהשם מקיים אותו, שהוא יוכל לעמוד בגזרה. הוא לא היה במצב של ייאוש, ולכן אומר הרב, הוא התחיל להאמין ש... או, רבי יוסי, חיכנו לך. כן? לא מאמין. שכה, מה זה? אז הוא התחיל להאמין שכל העניין הזה, זה רק ייקח זמן והוא יקבל את ההצלה שלו. ובאמת מה קרה? אחרי ימים מספר, אנשים התערבו והשלטונות הרומניים, ברוך השם. ואז הוא אומר, כל שנה, ביום ההצלה של האדמו"ר מסקולן, שהוא ניצל מהכלא, מהתא הזה שזרקו אותו, הוא היה חוזר על החידוש הזה. מה זה ברוך גוזר ומקיים, יוסי? הרי כל הברכות שמה, זה מרחם על הארץ, מרחם על הבריאות, גוזר ומקיים זה נשמע דין. איך נכנס רחמים באמצע הדין? הפוך דין באמצע הרחמים. אומר האדמו"ר מסקולן שזרקו אותו לתוך התא החשוך, לכלא, האשימו אותו שהוא עושה בלגן הזה. אז הוא אומר, הוא חשב על המשפט הזה, שם היה לו הרבה זמן, אין לאיפה למהר, השם ישמור. אז הוא חשב על המשפט הזה, ואז הוא אמר, אתה יודע מה זה גוזר ומקיים? שלפני הגזרה, הקדוש ברוך הוא מקיים את האדם שהוא יוכל לעמוד בה. והוא לא יפיל עליו אחרת, זה גוזר ומקיים. לפני הגזרה הוא מקיים, מה זה מקיים? בדרך כלל מקיים זה אומר ועושה. אבל פה גם מקיים יכול להיות משמעות שהוא מקיים את האדם שהוא יוכל לעמוד בגזרה. זה הפשט שהוא הסביר. איך, איך? או, אמרו, לא תשלחתי ותהנה. נכון, הכל הקדוש ברוך הוא, להפסיק עכשיו, זה ההוא וההוא וההוא. עכשיו, הוא אומר עוד דבר על זה. גוזר ומקיים, אז זה ככה אומר, ואז הוא היה מעודד את כל האנשים. שגם יש מצב קשה כזה שלום, או כזה דבר, הקדוש ברוך הוא נותן כוח. לא להתייאש, הקדוש ברוך הוא נותן כוח. אבל פה הוא רוצה להגיד את העניין הזה, מה יעקב אבינו ראה את העגלות, ותחי רוח יעקב אביהם. מה הוא ראה בעגלות? אז הפשט העיקרי, כמו שאמרנו רבי אברהם, הוא ראה את המצב הרוחני של יוסף, יפה מאוד. אבל יש שם ישמואל. היה אדמו מסוכות שם. השם ישמואל מסביר, מה זה ראה את העגלות? פה הוא מביא אותו. הוא אומר, ראה את העגלות, הרי יעקב אבינו נמצא במצב קשה. רגע לפני שמודיעים לו, עוד יוסף חי, איזה מצב יעקב היה נמצא? שמעון, קודם כל יוסף, כבר שנים, כמעט 22 שנה, ילד נעלם. שמעון, מה איתו? הרמי, איפה שמעון נמצא? שמעון נמצא בכלא. יוסף נעלם, ואת מי לקחו לו עוד? את בנימין. מה שנקרא, יעקב אבינו, ניסיון, על ניסיון, על ניסיון. יוסף איננו, שמעון בכלא, ובנימין, איך אומרים, זה הילד שלי מרחל, גם הוא נעלם. לא פשוט. ומתי זה קרה? הקושי כבר, שהמצב החמיר והחמיר והחמיר והחמיר, מה זה היה? שנייה לפני האור של עוד יוסף. אז מה זה ביירת העגלות? אומר, השם ישמואל, הרי עגלה זה גלגל. ככל שהגלגל יורד יותר לכיוון האפר, יורד יותר לכיוון מטה, איפה, מה הוא נמצא? במצב שהוא יותר קרוב לעלות לכיוון מעלה. הוא אומר, השם ישמואל, זה ביירת העגלות ותחי רוח יעקב. דווקא שהיה את יוסף, ירדו עוד שמעון, בנימין, כבר העגלה הגיעה לאפר, ואז אדם צועק, איפה העגלה במקום הכי, הכי למטה בן אדם נמצא? הוא מבין שזה גלגל, ותחי רוח יעקב אביהם. זה ביירת העגלות. לכן כתוב, אשר שלח יוסף לשאת אותו בהם. מה זה לשאת אותו בהם? רגע, שכל העגלה הזאת, כל הגלגל הזה, זה בעצם לשאת. ככל שהוא ירד יותר לכיוון האפר, שהעיגול של העגלה הוא מתגלגל, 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 נכון? הוא יורד ללמטה. ככל שהוא יורד יותר ללמטה, הוא יותר קרוב לאור. זה ביירת העגלות ותחי רוח יעקב. מה זה לשאת אותו בהם? שהעגלות האלה זה לשאת, להרים את הבן אדם מהמצב. לא לראות, תראה כמה הוא מדרדר, איזה קושי, איזה קושי. הפוך. הוא מגיע יותר לחושך, איך עובד? כתוב שלפני שמאיר השחר בבוקר, נהיה יותר חושך. מבין? אז זה החושך, זה סיבת האור. לכן, ותחי רוח יעקב אביהם. הוא אומר, זה הרמז בעגלות, ככה אומר השם ישמואל. יעקב ראה את הגלגלים של העגלה, ונהיה נזכר. גם שנראה לך שאתה למטה. תדע שהמצב, הרי מה הקושי? חס ושלום, השם ישמור, חס וחלילה. בן אדם 5 שנים אין לו ילדים. ניקח דוגמה. 5 שנים אין לו ילדים. אחרי 5 שנים, ברוך השם, להשם הישועה, הכל יסתדר. מה קורה כל ה5 שנים האלה? תפילות, דחיות, הוא במתח, מה יהיה? למה? ואם היה מגיע אליהו הנביא, לוחש לו באוזן, הוא אומר לו עוד 5 שנים, בתאריך פלוני ילדים. איך היו עוברים עליו ה5 שנים האלה? אחרת לגמרי. הוא אומר, יש לו 5 שנים, זוג צעיר. אחרי 5 שנים יבואו ילדים. אז למה יש לו את הדאגות? כי הוא אומר, שמע, אולי חס וחלילה לא יהיה לו בכלל.
זה כל הקושי של בן אדם בחושך, בשעת החושך. כי הוא לא רואה את האור שהוא בסוף המדרה. בגלל זה יש קושי. אומר השם שמואל, יעקב ראה את הגלגלים, ואז הוא נזכר, הרי איך יוסף עמד בזה? יוסף בעצמו, תחשוב איזה חושך. פוטיפר, בור, עוד שנתיים, יואו, כמה סיבות. עכשיו עוד יותר מזה, שמעתי מדרש, לא ידעתי את זה, מהרב אור גזאי, הוא אמר את המדרש הזה, שאחרי שיוסף הגיע לפרעה והוא פותר לו את החלומות, עכשיו פרעה אומר לו, תגיד לי מי, שמע, שמעתי עליך שאתה מומחה בפתרון חלומות. עכשיו יש לי יוסף שני דרכים. צד אחד יכול יוסף להגיד, שמע, ראה, פרעה הזה הוא כופר. פרעה הזה הוא כופר. שומע רמי, פרעה הזה הוא כופר. ויוסף כבר משווע לצאת מהכלא, 12 שנה, די, כמה אפשר? נכון? יש לי יוסף, הוא בא, אומר לו, פרעה, עכשיו אני שמעתי עליך שאתה פותר חלומות. עכשיו יוסף יכול ללכת בשני דרכים. דרך אחד להגיד, שמע, אני גאון, הפותח הלאומות הכי טוב שיש. כן? בדיוק. ואז מה הוא ירוויח? כביכול, מה יצרה אומר? שמע, אם אתה תספר לפרעה שאתה מומחה ויודע לפתור חלומות, סוף סוף יוציא אותך מהכלא. למה הוא מחפש אנשים כאלה? כן, חרטומי מצרים וכל זה, מחפשים אנשים חכמים. ואז די כבר, כל הגלות הזאת, 12 שנה בכלא, מספיק, תגיד לפרעה, מה הצד שני נגיד? לא, אני שום דבר. זה רק אלוקים. למי אתה אומר את זה? לפרעה הכופר הגדול. ככה אתה מסוגל להגיד, איך תדע, יזרוק אותך עוד פעם לכלא. אז יוסף, אחרי 12 שנה, בא לו עכשיו עוד ניסיון. להגיד זה אלוקים, ולהגיד אני כלום, קודם כל זה גם ענווה, וגם, למי אתה אומר אלוקים, לכופר הזה? עוד פעם הבאת אותו לכלא. או להגיד, שמע, אני יוסף, מומחה, פותח חלומות, אני בחור, חבל על הזמן, ואז פרעה ירים אותו. מה עושה יוסף? מה הוא מחליט לעשות? הוא הולך עם השם עד הסוף. לא מפחד. הוא אומר לפרעה, אני בלעדיי, אלוקים יענה אצלו פרעה, אני אפס, רק אלוקים. הוא אומר את זה לכופר הכי גדול בפנים, רק אלוקים. ומה קרה אחרי זה? אתה שומע רמי? כל השרים שלו לא הצליחו, רק ויוסף יש לו רקורד כבר, הוא שמע משר האופים. מבין? עכשיו, מה קורה ליוסף? תשמעו, זה מדרש שלא ידעתי אותו. אומר הרב, הרבה אני לא יודע, אבל כאילו זה היה לי חידוש, אני מתכוון. יוסף אומר לו פרעה, פתרת את החלום טוב, תחזור לכלא. לא שמעתי את זה. כך הוא אמר. שהמדרש אומר, תחזור לכלא. עכשיו, מה עובר ליוסף בלילה החשוך הזה? הוא עבר 12 שנה, היה לו ניסיון עכשיו להגיד, זה פרעה או לא. מה אומר יצרה? ראית מה זה? אמרת אלוקים ולא אמרת הוא? הנה, עוד פעם זרק אותך לכלא. הכופר הזה, מה אתה אומר לו אלוקים? למה? ככה צריך לעבור ליוסף בראש. עכשיו עוד ניסיון. ומה יוסף עושה? הוא אומר לך זה שלום, הלכתי בדרך האמיתית. אלוקים יענה את שלום פרעה, אני כלום, ולא המילים האלה הפילו אותי לכלא. אני לא, חס ושלום. לא מאמין לכפירה של יצר הרע. החלומות הראשונים שלו הפילו אותו לבור. איך? זה אומר שהוא האמין בחלומות שלו. אז זה מה שהוא אומר. אז זהו, עכשיו, כן, אבל פה הוא יכול להגיד זה אני. ואז כאילו הוא אומר, תראה מה קרה בסוף, אמרתי אלוקים, והנה תראה מה קרה בסוף, זרקו אותו לכלא. הנה עוד פעם הוא בכלא. הוא אומר, הלילה הזה, העץ הרע נלחם, לכאן, להאמין, לא להאמין, להאמין. ויוסף הצדיק, גם את הלילה הזה עבר באמונה. מה קרה אחרי זה? יוסף יהיה שליט על כל העולם. משנה למלך פרעה. בידך איש לא ירים את ידו ורגלו. כשאמרתי מישהו אומר, אתה רוצה להזיז רגל? תשאל את יוסף. אין משחקים. אז יוסף, זה העגלות, הבנתם מה זה העגלות? דווקא שהגלגל היה הכי למטה, יוסף כבר עבר, יצא מהכלא כביכול, והגלח הפסים לוטיו, בא לפרעה, פותר לו את החלום, די, כאילו כבר עוד פעם זורקים אותו, אבל דווקא ביום הכי חשוך, בניסיון הכי קשה, מה קרה משם ואילך? העגלות. יוסף עלה הכי למעלה. זה, אומר הרב, זה האמונה הזאת, מחזיקה את היהודי בתוך המצב החשוך השלום של כול אמור. אבל גם במצב חשוך, וירת העגלות, תסתכל על העגלות, יוסף במצרים החזיק עם הירת העגלות, יעקב אבינו ותחיו אחרי יעקב אביהם, למה? כי הוא ראה את העגלות. עכשיו שבוע שעבר דיברנו עמו אנוכי בצרה, תראו איזה יפי אומר פה, כתוב 70 נפש ירדו אבותינו במצרים. עכשיו כתוב, שתכלס היו 69. אז איך יש 70? אז יש שני הסברים, אחד שזה השכינה ואחד שזה מאחה בת, זה אומרים ש... מאחה? אומרים שהשכינה ילדה איתם. יפה מאוד, בוא נלך לפי הפירוש הזה. אומר אלקוט שימוני, נכון, בין החומות, כתוב יוכבד בין החומות. אבל תשמע עוד פירוש. רבי, כתוב שהיו 69, מי ה-70? אומר אלקוט שימוני, כמו שאמרת, פירוש אחד, זה השכינה. עכשיו, אתה שומע את זה, אתה אומר בעצם הקדוש ברוך הוא, השכינה, 70 יפה. אבל מה העומק של הפירוש הזה? אז פה הוא מביא פה עומק בדבר, שזה קשור למה דיברנו שבוע שעבר, תאימו אנוכי בצרה. כשמורו אומר לך, אנוכי ירד ממך מצרים. מה אומר אחר מהקדוש?
אור החיים הקדוש אומר, אנוכי ירד ממך מצרימה, תראו מה אומר אור החיים. בפרשת ויגש, הרי יעקב אבינו, הנה, כתוב יעקב וקם בבאר שבע, הנה, אנוכי ירד ממך מצרימה, תראו מה אומר אור החיים הקדוש. מהכתוב משמע כי ירדה עמו שכינה, ואומר, מה הכוונה ירד ממך מצרימה, ואולי אומר אור החיים הקדוש, שכוונת דברי השם על דרך אומרו עמו אנוכי בצרה, שרמז לו כי כביכול לסבול עמו הצרה. והוא אמרו עמו אנוכי ירד ממך מצרימה, פירוש לשון מצר. אחר כך לא שומר, מה זה ירד ממך מצרימה? מצרימה זה מצר. והוא אומר ליעקב אבינו, אתם עכשיו יורדים למצרים, יורדים למצר, לקושי, לצרה, ואני נמצא איתכם בצרה. אנוכי ירד ממך מצרימה, אתה אף פעם לא לבד. כמו במשל שאמרנו, אמרת למשל, לילד שנכנס לחדר ניתוחים, ואבא ואמא עזבו אותו, כי אי אפשר להיכנס. פתאום הילד רואה איזה חלון כזה קטן, ואמא מציצה עליו, פתאום הוא קיבל כוחות אחרים, הוא עבר את הניתוח אחרת לגמרי. למה? כי אמא מציץ מבין החרקים. אז הוא אומר, כל הקושי של יהודי בעת הניסיון, כי הוא לא רואה את הקדוש ברוך הוא שמציץ מבין החרקים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך בשיר השירים, אני אסור ברעתים, אני לא יכול לעזוב אותך, אני קשור אליך. אסור ברעתים, מלך אסור ברעתים. אני מציץ מבין החרקים. אל תחשוש לה בקושי לבד. אנוכי ירד ממך מצרים, אומר אור החיים, אמו אנוכי בצרה, כביכול לסבול אמו הצרה. תראו איזה מינימום אור החיים הקדוש אומר. כביכול לסבול אמו הצרה, אתה לא לבד. פירוש לשון מצר. וכמו שמצאנו, שנגיד למשה, שהוא ראה אותו בסנה. יותר שמימי, זה לא משהו. כן, כן, כמובן. כן. אבל שאדם אף פעם לא יחוש לבד. לא, זה שקדוש ברוך הוא איתו, זה ודאי, וגם... כן, כן. אפשר הרבה פעמים בדברים הקטנים לראות הקדוש ברוך הוא. נכון. זה מה שאמרנו, שאומרים המפרשים על יוסף הצדיק. אבל אני אומר, זה שהקדוש ברוך הוא ירד איתה, כאילו... כן, כמובן, זה השעת שכינה, כמובן, ודאי. ודאי, אבל הרעיון הוא... שאנחנו מגבילים את השם. נכון, זה... נכון. בגלל זה... אנחנו נגד תורת הצמצומים. שם יעזור. לא, לא. אבל השם נמצא תמיד עם יהודי, לא יעזור. אל יעזנו ואל יתשנו, בכל מצב. מי ייתן ראשון השיבנו או השיבנו? נכון, נכון. אז הוא אומר, הוא כמו שמצינו שנגלה למשה בסתה להראותו, כי שוכן בסתה. למה הקדוש ברוך הוא נגלה למשה בסתה במקום קוצים? למה הקדוש ברוך הוא נגלה למשה במקום קוצים? להראותו כי שוכן בסתה מקום קוצים, צד ישראל, עם ישראל נמצאים בקוצים, בגלות, בצער. הוא אומר, הנה, אם הוא אנוכי בצרה, למה הוא נגלה לו בקוצים? תגלה לו בשושנים, בפרחים יפים. למה בקוצים? כי הוא אומר, אם הוא אנוכי בצרה. אז תראו מה הוא אומר פה. עכשיו, אם יש לך 70 נפש, ירדו אבותינו מצרימה. ובמציאות היו 69, והקדוש ברוך הוא ירד עמהם. מה זה ירד עמהם? הוא אומר, לא רק שהקדוש ברוך הוא ירד עמהם, אלא הקדוש ברוך הוא אומר, אם 70 ירדו, אני חלק מה-70. הבנתי את העומק שיש פה? זה יותר ממה שאמרנו שבוע שעבר. כמה מביא פה באפיריון שלמה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אם יש 69 וכתוב 70 ירדו, כי אני חלק מה-70. זה העומק שהקדוש ברוך הוא נמצא עם יהודי. הרי 69, לא נכון, יש 70. איפה נעלם ה-70? הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני חלק מה-70. הקדוש ברוך הוא אומר לך, כי בכל, אני חלק מהצרה של היהודי. זה אמו אנוכי בצרה. לפי זה הוא מסביר כדבר יפה. לפעמים בן אדם, הם ביקשו חשבונות רבים. לפעמים בן אדם עושה חשבונות. אומר, למה ככה ולא מסתדר לי פה, ואיך הנהגת השכינה, נכון? כל מיני שאלות. אומר, למה מגיעים השאלות? כי גם אנחנו לא מבינים את השאלה של 70, הרי היו 69. לא מסתדר החשבון. מתי מסתדר החשבון? כשהקדוש ברוך הוא מצרפים אותו. אומר, מתי יסתדרו לך החשבונות בחיים? כשאתה מצרף את הקדוש ברוך הוא לפה. ככה עושים פה הרב פה. כן, זה חזר, יש לו דברים יפים. זה האלון הזה, הפריון שלמה, מתוק מדבש. כן, ככה אומר פה, ודאי. אומר הקדוש ברוך הוא אומר לך. זה אבל הידוע, אבל מה שמבאס כאן, שברית הבתרים, הוא כן. נראה את הכל. שירודו של מים והכל, ואחרי זה בני ישראל, יכנסו לארץ ויחתמו והכל. אז מה, אנחנו יודעים את כל ההיסטוריה. נכון. זה הבחירה של הבן אדם. הרב אמרני אומר שם, אז אני עוד לא עמקתי בדיוק בנושא הזה. הוא אומר, הבחירה של האדם זה אחרי החטא. אם הוא אומר, יאללה, עבר וזה, עצוב וזה, או שהוא אומר, אנחנו קמנו ונתעודד. שום חטא לא יפיל אותי, זה הכל יצר הדמיונות. היצר לא צריך את החטאים, חסר עבירות בחוץ, צריך את החטאים שלך, צריך את החטאים שלי, צריך את החטאים שלנו. אתה יודע כמה עבירות יש בחוץ? הוא צריך את העצבות, כי הבן אדם בחוץ הוא לא עצוב. הוא צריך את העצבות, שאדם יהיה ממורמר. זה דיברנו, עכשיו דיברנו. אמרנו מקודם, יוסי, אתה צריך לשמוע את החידוש הזה. שהחפץ חיים, שהגיעו אליו התלמידים של רבן וסרמן אחרי כיפור, אז אמר להם שכתוב שיעקב אבינו אמר, הלכה והראינו בטרם אמות. מה זה הראינו בטרם אמות? הוא אומר, יוסף הצדיק היה בניסיונות שלא היה בטוח שהיה ליעקב. ערבת מצרים, ילד בגיל 17, הוא אומר, יעקב, אני אראה אותו בטרם אמות, מה הפשט? בעולם האמת, אני לא יודע אם אני אראה אותו.
בגלל שהיה בכאלה קשיים. אז אומר פה הרב, בגלל שאתה בדור שמפוצץ מניסיונות, מה זה ערבת הארץ של מצרים? קטן עלינו על הדור הזה. בגלל שאתה בכזה דור, ובכל זאת אתה מתאמץ, לא משנה, לפעמים גם בן אדם נופל, אבל הוא קם, מתעודד כל פעם מחדש, בגלל שאתה בכזה דור, זה לא סיבה לנפילה, זה סיבה לקימה. כי העולם הבא של היהודי הפשוט, של הדור הזה, לא בטוח שדורות קודמים יראו אותו. זאת אומרת, זה הכל פה, אומר דברים יפים. זאת אומרת, אתה לוקח יהודים מהדור הזה, ואנשים אומרים, תראה איזה דור אתם, הלו, הלו, בגלל שאנחנו בדור כזה קשה, לא בטוח שיזכו לראות יהודי פשוט מהדור הזה בעולם האמת. זה הדור הזה. לקחת את הזה ולהתחזק מזה. למה הקדוש ברוך הוא עכשיו בדור הזה, מותן אותם כל כך הרבה זמן? אנחנו צריכים לחזור בתשובה. חוזרים ברוך השם, הרבה מתחזקים. אבל לא רואים אותם, כמה שנים כבר. למה לא רואים? אתה יודע כמה אני רואה את הקדוש ברוך הוא? אתה צריך להסתכל. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא המון. הוא גם רואה רמי. כל אחד רואה, ודאי, גם הוא רואה, ודאי. כולנו רואים. אחד המשקיעים מעריב לבתי כנסיות. ודאי. אם לא היית רואה את השם, לא היינו זוכים כל בוקר אתה פה בשיעור, מגיע פה עם עייפות של כל היום עבודה. ודאי שאתה רואה את השם. זה לא רואה אותי, מבין? נכון? אתה לומד אמונה, והוא פותח את המשקפיים לראות את השם. נכון? אנחנו שם ומבינים, ויש לי חשש, פחד, ספק, ואני עוצר, עוד במחשבה אני עוצר, זה מה שאני מוציא מהפה, זה מה שאני עושה, אני כל הזמן, שיביתי השם לנגדי תמיד, אנחנו שם, ואז אנחנו בתודעת משיח. נזלת השם, זה השם. זה הכל, זה עבודה שצריך לעשות. נכון, לאט לאט, לא צריך להילחם. נכון, והוא ישר אוכלותיך, יפה מאוד. לכן הבעל שאת אומר שיביתי יש לגנית תמיד, שתמיד היא השתוות. כל מצב הוא רואה את השם. עליות, ירידות, תמיד הוא רואה את השם. שיביתי, השתוות. אז לכן אומר הרב, לפי החשבון בן אדם אומר, מה זה? העסק שלו היה צריך להיות עשיר גדול. או היה צריך להיות כבר אבא לשני ילדים. אומר, והם הביקשו חשבונות רבים. למה? כי הוא לא מכניס את הקדוש ברוך הוא לחשבון. איך 69? תכניס את השם, יש 70. תכניס את השם לחשבונות של החיים. לכן אומר הרב, שאנחנו חושבים, אנשים חושבים שיודעים יותר טוב מה הקדוש ברוך הוא, מה טוב להם בחיים. ככה זה נראה, אבל אומר המדרש, צייף את הקדוש ברוך הוא, תנשום עמוק ותבין שכל העולם הזה הוא גלגל. מה שנראה לך למטה, זה רק ההתחלה. איך בנימין שדה לימד אותי? שאיחרת לאוטובוס, הקדמת לאוטובוס הבא. הבנתם? זה מה שנקרא. עכשיו רבי יוסף בן דוד הראה לי זוהר. אומר הזוהר, עבדו את השם בשמחה. איך עובדים את השם? רק בשמחה. שואל הזוהר, הקדוש, רגע, יהודים מביא קורבן. מביא קורבן. איך הוא עכשיו יכול לעבוד את השם בשמחה? הרי יש את הוידוי. לא, זה לא, זה בסדר, זה קטן, אל תדאג. יש לו את הוידוי, הוא צריך לעשות את הקורבן, בשעת הוידוי, צריך להיות בצער על העבירה. איך אפשר, תבינו איך הזוהר... זה גם ביזיון הרב. לא, כשהוא עולה עם הקורבן, כולם רואים אותו. זה עצמו המכפר לו. אבל שואל הזוהר הקדוש, הרי אין כזה דבר, זאת אומרת, הזוהר מגיע מנקודת אמת, שאין כזה דבר לא לעבוד את השם בשמחה. עבדו את השם בשמחה. השואל הזוהר, אז איך מביאים קורבנות? משהו פה לא מסתדר. עבדו את השם בשמחה, זה מוכרח לעבוד את השם בשמחה. מצד אחד, הוא מביא קורבן, ובשעת הקורבן הוא צריך לעשות וידוי. ובוידוי הוא בצער על העבירה. אז איך הוא מביא קורבן? איך עולה לו הקורבן? איך זה העבודה? כי קורבן זה עבודת השם. חשבתי על זה מלא פעמים. כן? שזה לא יכול ללכת, כי הבן אדם עכשיו בטראומה, שחתו לו עכשיו שור עם שפריצים של דם וזה. לא רק זה, אומרים לו שהוא היה צריך בעצמו לעבור את זה. רק הוא פדה אותו בקורבן. אז איך עבדו את השם בשמחה? איך אתה עכשיו... אז הוא הראה לי בזוהר הקדוש, הוא אומר, תראו את החידוש עצום, אני לא יודע איך זה עובד, וככה זוהר אומר, שעבדו את השם בשמחה הפשט, שעל ידי שהכהן והלוי, הלוי שם מביא את הנבל וחינור, והכהן, זה לא סתם, זה מכניס מצב, הוא עושה שם מקאמים, כל המצב היה בשמחה, עבדו את השם בשמחה, אז הכהן משלים ליהודי את השמחה שאתה צריכה להיות בעבודה. עד כדי, ככה זוהר הקדוש אומר. אבל מה רואים בזוהר הזה? פלא פלאים, זה יוסף בן דוד הראה לי, רבי יוסף בן דוד, חברו את הצדיק. הוא אומר, ללמד אותך שעבודת השם חייבת את השמחה. והרב אמרם יביא שבוע שעבר ביום שני, בשם אחידה. כתוב, רוני ושמחי בציון, נכון? כנני, נכון? כנני בא, ושכנתי בתוכך. הוא אומר אחידה, הוא אומר, זה לא חסידי. האחידה אומר את זה. אתה יודע איך זוכים לענני בתוכך, אתה רוצה משיח? אתה רוצה כבר אישה שכינתו בינינו? רוני ושמחי בציון. שאנחנו נעבוד את השם עם שירים, עם שמחה. תפילות, ריקודים, שמחת. הלכו פה חנוכת בית, בנימין ישר נכנס, מתחיל ישר שירים. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים ותגיע לארץ. למה? עבודת השם בשמחה. אומר החידה אומר את זה, תשימו לב. זה נשמע איזה חידוש של בעל שם טוב. החידה אומר את זה. רוני ושמחי בציון, אתה עובד את השם עם שמחה,
בדיוק, לכן כתוב כי רוצה השם בעמו. מה זה רוצה השם בעמו? אומר המדרש, לפני זה היה עלו את השם מן השמיים, עלו במרומים, עלו כל מלאכיו, עלו כל זהב, כל הבריאה מעללת את השם. אבל מה הקדוש ברוך הוא רוצה, רמי? מה השם הוא רוצה? כי רוצה השם בעמו. כי הוא אומר, אני רוצה לראות את היהודי, שמשהו לא מסתדר לו, והוא אומר, הללויה. כי רוצה השם בעמו, אני רוצה את שלך. כולם מעללו אותי, שמש, ירח, ציפור, כנף, מלאכים. אני רוצה אותך, רוצה השם בעמו, אומר המדרש. אבל מה מביא את המדרש הזה? רוצה השם בעמו, שרוצה את היהודי. שלא משנה מה קורה איתו, מה עובר איתו, הוא מעלל את השם. לכן אומר הרב, הבוחר בשירי זמרה. מה זה הבוחר בשירי זמרה? הוא אומר, מה אני בוחר? בשירי זמרה. שאדם מגיע לדרגה שהוא כל הזמן שר להשם, משבח את השם, עובד את השם בשמחה, אומר הרב, זה מביא ישועות לאדם. הוא אומר, ואנשים לא מאמינים בזה. הוא סיפר סיפור, לי ירד דימה מהסיפור הזה. נכון. ואת השם בשמחה. הוא סיפר סיפור בהדסה עין כרם. הוא אומר שהאבא, האבא בעצמו סיפר לו. בא לרב בתפילה, הרב אמרמי, אמר לו, יש לי סיפור, הוא ספר. האבא סיפר על הילד. הוא אמר לו שהילד היה חולה דלקת ריאות. כן, לא יודע כל הפרטים, אבל בגדול, סיפור מדהים. ריגש אותי הסיפור הזה. הוא אומר, הילד חולה דלקת ריאות, המצב הסתבך. ועשו לו איזה זריקה, שאו שזה מועיל, או שחס ושלום, חס ושלום הילד גומר. חס וחלילה. והזריקה הזאת לא עבדה כמו שצריך, ואמרו להורים יום שישי לבוא להיפרד מהילד, שם ישמוע. הוא אומר, באים רואים צינורות, בלגנים, וההורים אומרים להם להיפרד. הוא אומר, האבא והאימא היה להם אמונה. תראו איזה יהודים יש לנו בדור, איזה דור, דור של משיח. האבא והאימא אמרו לו, מה זה אתה אומר להיפרד? חס וחלילה. הוא אומר, כל השבת, הזוג הורים האלה, שירים וריקודים לקדוש ברוך הוא. שרים, שרים, אומר, לא אפילו עלו, לא עלו אפילו למחלקה להסתכל מה עם הילד. מה זה, זה אמונה זאת? אתה בן אדם במתח. אומר להם, זהו, נגמר. חס ושלום, שירים ותשבחות להשם, בכלל אפשר להשם בכזה מצב. זה רק אמונה. שרים, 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 שרים. הוא אומר, מוצא שבת, הקדוש ברוך הוא הושיע אותם. כי הוא אומר, אנשים לא מאמינים מה הכוח של שירה וזמרה. הקדוש ברוך הוא, לכן רבי יחמן אומר, מה עיקר העבודה? להפך יגון לשמחה. מה זה הבוחר בשירי זמרה? הוא אומר לך, בזה אני בוחר. עוזי וזמרת יא, והנה לי ישועה. האמת, שירה זה קצת כזה חצי סוטו כזה. לא, אדם צריך לשיר מתוך הלב שלו, שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני איתך ביחד. עכשיו תראו איזה בן איש חי, וואי וואי. תתפסו את... שם טוב על הכיסא, שם טוב על הכיסא רבי, תשמע בן איש חי. רוחני, נכון. זה פנימי, אין כמו השירה. הבוחר בשירי זמרה. עכשיו תראו בן איש חי, תראו איזה בן איש חי. כתוב בגמרא, על איזה מי אמרו? טוב, תהלל כתוב בתהילים. אבל מי אמר להגיד? מי עשה תהלל? נביאים שביניהם תקנו להם לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל פרק ופרק, ועל כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם. מה כתוב פה לכאורה? שצריך להגיד הלל, הנביאים אמרו, שעל כל צרה וצרה, מה הפשטות, מהדברים הראשונים, שחז ושלום היה צרה, ואז באה ישועה, אז בישועה באים ומעללים את השם. נכון? ככה כתוב בגמרא. על כל צרה וצרה. אז למה כתוב על כל צרה וצרה שלא תבוא? פור, צריך לכתוב, שחז ושלום אם באה צרה, ונושעו, אומרים הלל. אומרים, זה לשון טוב, סגי נאור. לא רוצים להגיד חס ושלום שצרה תבוא. אז אומרים על כל צרה שלא תבוא. ככה זה בראשונים. בא בן איש חי, אז זה פשט אחר לגמרי. אומר הבן איש חי, שימו לב. נביאים שביניהם תקנו לישראל, שיהיו אומרים אותו על כל צרה שלא תבוא. מה מסביר הבן איש חי? אומר הבן איש חי, שעל ידי שיאמרו הלל ושבח להשם, כל כך התועלת גדולה שלא תבוא צרה. שמעת מה אומר בן איש חי? חבוד, תעצור, תלת ידיים, חבוד. אז מה אומר הבן איש חי? שימו לב. אומר הבן איש חי, מה זה תקנו נביאים ראשונים? שיהיו אומרים אותו על כל צרה שלא תבוא. אומר הבן איש חי, ברגע שאתה מהלל להשם, שר ומשבח את השם ומודה לו, אז הצרה לא תבוא. אז מה זה על כל צרה שלא תבוא? כן. ברגע שיהודי בא ואומר הלל, אומר הבן איש חי, גם אם נגזר עליו כבר בשמיים, שחס ושלום צריך להיות ביום פלוני דבר לא טוב, בזכות זה שהוא הלל את הקדוש ברוך הוא, ושיבח אותו, הצרה הזאת לא תבוא. זה הכוונה תקנו הלל, ככה בן איש חי מסביר, כן? זה פתת של בן איש חי. עכשיו בואו תראו, שאת הדרך הזאת כבר מי כתב אותה, אבן עזרא על תהילים. הוא מביא את זה פה, הרב נקי הביא את הבן איש חי הזה, פרק י"ח פסוק ד', נעולה לקרא אדוני, ומין אויבה יבשע. מה הפשט בזה? הוא אומר, אבן עזרא, בקורי אליו בתהילות, מיד יבשע. מה הכוונה? הוא נמצא באיזה בעיה? כן? אז יש אחד, בוכה, בוכה, גם זה טוב, צריך גם להתפלל. אבל אבן עזרא אומר, בקורי אליו בתהילות, אם אני מעלל את השם, שר, משבח לקדוש ברוך הוא, מיד יבשע, זה הזוג הורים הזה. הם שרו ושיבחו להשם, במקום לראות את הצרה הזאת ולבכות ולהישבר, הם כאלה צדיקים, שרו ושיבחו להשם כל השבת, וקיבלו ישועה.
זה מה שהוא אומר לך, בקורי אליו בתהילות, מיד יבשע. אם אתה הולך עם השם בשירות ותשבחות, בהלל, בשמחה, שירו לו שיר חדש, אתה מהלל הקדוש ברוך הוא, אומר רבי בן עזרא, זה הפשט, מעולה לקרא השם, אתה משבח את השם, מהלל לו, מינוי ויבשע. מיד הוא מיבשע, ככה מזמיר רבי בן עזרא. עד שמסביר קצת הסבר אחר. אולי מכאן העניין הזה שיש תפילה ששרים בשירה. נכון, נכון, שירה ולהודות ולהלל את השם. אומר רש"י, מה זה מעולה לקרא השם? בהילולים אקרא ואתפלל לפניו תמיד. זאת אומרת, לא משנה, אומר רש"י, לפני התשועה אני מעלה לו. יש כאלה שיש לו איזה ישועה, בא עושה סעודה, בא מודה להשם, משבח, רבותיי, ככה וכך קרה הישועה. אומר רש"י, לא, מעולה לקרא השם. אני תמיד מהלל וקורא להשם ומתפלל ושר לו ומשבח אותו. תמיד, מעולה לקרא השם, בכל מצב. ואף לפני התשועה, למה? אבל שמע, אבל יש פה עכשיו מצב בעייתי. מה אתה שר? ההורים האלה. בשלמה, עכשיו אחרי הישועה עושים סעודת הודיה, אני מבין, זה מקובל. לא שוב, עושים סעודה. אבל פה הם שרים, רוקדים, והילד שם עם צינורות ובמצב סופי. מה אתה שר? אומר רש"י, למה לא לשיר? הוא בטוח שאני אבשע. אז למה לא לשיר? זה ככה רש"י כותב. אני אקרא לכם את הלשון. מעולה לקרא השם, בהילולים אקרא ואתפלל לפניו תמיד. זאת אומרת, תמיד אני מעלל ומשבח אותו, ומתפלל אליו. כלומר, אף לפני התשועה אני מעלל לו. גם לפני שהוא קיבל את התשובה, קיבל את התוצאה, קיבל את הישועה, אני מעלל אותו, אני שר לו. למה? איך אתה שר? אבל הישועה לא הגיעה. לפי שבטוח אני שיבשע, מוי וי. דוד המלך אומר, יש במלחמה. עכשיו הוא נלחם. מה אתה שר? אם תיבשע, תשיר. לא. בתוך המלחמה, בתוך הבעיה, אני שר לשם. מעלל, מנגן, שר, שמח. אתה שמח? על מה אתה שמח? עוד לא קיבלת ישועה. כי בטוח אני בישועה. וזה מה גם אבן עזרא אומר, באותו רעיון קצת שונה. מעולה לקרא השם, וקורא לה ביתי, לא יודע יבשע. אם אתה הולך עם השם בהנהגה של שירה וזמרה, מיד יבשע. עכשיו תראו את המלבים. אומר המלבים, שומע רבי יוסי, תשמע מה אומר המלבים. המלבים מסביר את הפסוק הזה ככה. מעולל, רוצה לומר בעת כזאת שני בצרה כלל. זאת אומרת, המצב הכל טוב. אומר דוד המלך, אין שום צרה. אין מלחמה, אין אויבים, אין בעיות, הכל זורם. מה אני עושה? אז אקרא השם. ויחננו בשם מעולל, כי בצד הזה לא יתפללו ולא יחוננו על צרה, רק יעללו תמיד על טובותיו. אומר המלבים, איך יהודי יכול להגיע למצב שהוא לא צריך תפילה? שם מפחיד, אה? אומר המלבים, אם הוא כל היום שר להשם, או, אז מה קורה? אז מה קורה? אז הוא, יש לו ישועות, נכון? אם יהודי כל הזמן מעולה לקרא השם, תמיד הוא שר. לא, הרב אומר, כמו רבי עקיבא, שכל דבר הוא אמר... נכון, מה רבי עקיבא ראה? לא, אבל רבי עקיבא, לקחו לו את הנר, ומה הוא אמר? גם זו לטובה. אני מדבר משהו אחר עכשיו. הוא אומר עכשיו, אדם נמצא במצב, נגיד, הכל תקין. סיים במצב כזה עכשיו. יפה. ומה הוא עושה? הוא לא בצרה, אומר המלבים. הוא לא בצרה, מעולה לקרא השם. הוא שר להשם, ישבח את השם, יתפלל להשם. אז מה הוא אומר? כי בצד הזה לא יתפללו ולא יחוננו על צרה. רק יעללו תמיד על טובותיו, ועל ידי העילו לבד מן אויבי יבשע, ולא יצטרך לתפילה כלל. על ידי שהוא מעלל תמיד להשם, אז יש לו ישועות. מה אומר הבן איש חי? אדם נגזר עליו גזירה איקס בשמיים ליום פלוני. אבל הוא תמיד מעלל, שר, משבח, הוא אומר הלל. כשהוא אומר את ההלל, הוא מונע ממנו בעיות. אז לא מגיע הבעיה ואז הוא מתפלל. הוא כבר מנע את הבעיה מלכתחילה. בדיוק. למה להגיע? הוא מגיע לבעיה. אומר, תשיר, תשבח את השם, תעלה לקדוש ברוך הוא, וברגע שאתה תמיד בשירות ותשבחות להשם, אז כבר לא מגיעה הבעיה. מעולה לקרא השם, ומן הבא יבשע. אתה מקדים כבר לפני שמגיעה הבעיה. אתה מוזיז את הבעיות לפני זה. מבין? אז יש פה כאילו כמה פירושים בפסוק, אבל הכל בערך מגיע לאותה נקודה. כמה חשוב השירה. השירה בתפילה, השירה גם בלי קשר לתפילה. להלל את השם, שבח, תמיד שבפה שלו, איך היה אצל יוסף? כל הזמן שם שמיים שגור בפיו. תמיד ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא. תמיד להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא. ובראה שבן אדם נמצא במצב כזה, הוא לא יצטרך להגיע אחת החלילה לבעיות שהוא יצטרך להתפלל עליהם. הוא כבר, איך אומרים? הוא חוסך כבר את הדברים לפני. זה מה שאומר לך. איזה משוררים היו פעם. זה דוד המלך. קראתי פה סיפור, לראות איך ה... תראו, איך הדרכים של הקדוש ברוך הוא. פה הוא מביא, יש חוברת שמחבר אותה, שיהיה בריא הרב חנניה צ'ולק, של עזר מציון. אז הוא מוציא כל שבוע חוברת עם חידושים, סיפורים יפים. אז הוא הביא סיפור בשם הרב אלקריף. תשמעו סיפור. רחוב באר מים חיים בבני ברק, מתגורר יהודי בדירה קומה ראשונה. ולידו יש שכן.
טוב, שתי דירות צמודות, חיים, ברוך השם, בשלום, טוב ונעימים. יום אחד דופק היהודי, בדלת של השכן זה שגר אותו ביחד, והוא אומר שההורים שלו התבגרו, והוא לא רוצה לשלוח אותם לבית אבות. עכשיו, גם לגור אצלו בדירה, הם לא ירצו, רוצים את הפרטיות שלהם, מצד אחד הוא רוצה לטפל בהם, מצד שני הם רוצים לגור לידו. טוב, מה אתה רוצה לעשות? אז הוא אומר ככה, כיוון שהדירה שלך צמודה לדירה שלי, אז אומר לו אותו יהודי, הדירות צמודות, אני רוצה לקלוט ממך את הדירה, לשבור את הקיר ולעשות בית אחד גדול, ואז ההורים יגורו, הוא יטפל בהם, לא צריך בית אבות. זאת אומרת, הוא מבקש מהיהודי בקיצור, תעבור מהדירה אם אתה מסכים. טוב, זה לא פשוט. זאת אומרת, הרב, אני לא עכשיו מוכר את הדירה, אני לא נמצא במצב של מחירה. כאילו, מה אתה רוצה, שאלך לך מארצך עכשיו? חוץ מזה, המקום פה, אני אוהב אותו, וזה... אבל אני משלם לך מחיר גבוה מחיר השוק. בוא נגיד, הדירה בשוק, 2.5 מיליון, נותן לך עוד 200,000. פיצוי, 200,000. טוב, אומר, תראה, בן אדם הזה בדיוק היה בזל שהוא מחתן ילדים, ו-200,000 שקל, זה היה חשוב לו מאוד, לא רק חשוב. טוב, הוא חושב, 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 אמר, טוב, יאללה, אני מסכים, בודק את העניינים, מסכים למכור את הדירה. טוב, עכשיו מה קורה עם הפינוי, מה עכשיו צריך בערך למצוא דירה חדשה, לחץ, אבל אתה לא צריך להיות בלחץ. יש זמן, יש לך, כמה אומר פה, 8 חודשים. בזמן הזה בינתיים תמצא דירה, תראה מה שמתאים לך, לפי מה שאתה אוהב, לפי השכונה שאתה רוצה, יש זמן, תהיה רגוע. טוב, אומר, ההורים צריכים גם כן למכור את הדירה, יש לך 8 חודשים, תהיה רגוע. טוב, היהודי מכר את הדירה לשכן, קיבל את הכסף עוד 200,000, ואז הוא מתחיל לחפש דירות. מה הוא רואה? אין בנמצא דירה כלבבו. אין. הוא ובני משפחתו, איך אומרים, הבית כנסת שהוא רגיל, תלמוד תורה, הסמינר של הבן, הכל מסודר לו. איפה הוא ילך עכשיו לשכונה אחרת? לא מתאים לו. טוב, עכשיו גם להחזיר את הגלגל אחורה, והיר את העגלות, אי אפשר. איך הוא יחזיר את הגלגל אחורה? הוא כבר, בטח ההורים מכרו, והוא מתכן כבר, לא שייך. הולך למתווכים, עיתונים, חרס בידו, שום דבר. עובר חודש, ועוד חודש. איך אומרים כבר, הזמן נגמר כבר 8 חודשים, הוא כבר מתקרב לתאריך. הוא רוצה לבטל את החוזה. אבל השכן אומר לו, אדוני, ההורים מכרו את הדירה, איך תבטל עכשיו את החוזה? לא מתאים. טוב, הוא אומר, נותרו 2 ימים לפינוי הדירה. איזה אמונה צריך פה? 2 ימים לפינוי הדירה. 2 ימים. והוא לא מוצא דירה. הוא אומר, הוא היה שבור, רצוץ. איך הוא אומר? הוא לא יודע מה לעשות. אופר, תחשוב בן אדם 2 ימים? 2 ימים לפני שהוא מגיע לדירה. הוא הלך לבית הכנסת והתחיל להתפלל, אתה יודע, אבל את התפילות של התפילות של הישועות. התפלל מקירות ליבו, ריבונו של עולם, התפלל מדמעות. רציתי לעשות חסד עם יהודי, והמצב פה עכשיו, הוא לא רואה את האור בקצה המנהרה כמו שם, הוא לא יודע מה יהיה. אנא בור עולם, תרחם עליי, תושיע אותי. הוא אומר, הבן אדם סיים ספר תהילים. הבעל שם טוב אומר, כתוב, מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. אומר, יהודי שרוצה למלל את הגבורות הדינים, מה יעשה? ישמיע כל תהילתו, תגיד את כל התהילים ברצף, ובעזרת השם זה ממלל את כל הגבורות. ימלל גבורות השם, כמו שמוללים חיטה. ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. בקיצור, הוא מתפלל מנחה, איך אומר, כמו נעילה. שימו לב, הוא יוצא מהבית כנסת רמי, הוא יוצא מהבית כנסת, והוא רואה איזה מודעה, אתה יודע, ככה מזמן תרח, מרובקת על העמוד חשמל, וכתוב, למחירת דירה ברחוב הרב כהנמן, מספר, נגיד 18. טוב, בתחתית המודעה, היה, אתה יודע, את הגזירים האלה שלה, שאתה תולש. תלש אחד שם בכיס, זה היה בניין שהיה קרוב אליו. קרוב אליו, הוא מגיע לבית, אז הוא אומר, רגע, אני ראיתי מודעה, אומנם ישנה, בוא נתקשר. אולי זה עדיין רלוונטי, אולי לא, בוא נתקשר. ואז הוא אומר, הפתק נעלם. מה קורה פה? המצב תקוע. טוב, הוא מחפש בכיסים, עושה בדיקת חמץ, אין, לא מצליח. אין ברירה, נחזור לעמוד, ליד בית כנסת, עוד פעם ניקח את המספר. שמעת את הסיפור הזה? אתה לא יודע את זה. שער, אני מיותר בו. מי מסיפר את זה? הרב גבי בשבועות. יפה. אבל אני אספר את זה. טוב, הוא חזר למקום, והוא נוכח לראות שהמודעה נעלמה. הוא אומר, שלומזל, איך זה נקרא שלומזל? בקיצר, הוא אומר, התפללתי כזאת תפילה, אלוקים הביא לי כבר, ואני, איפה הבעיה של בן אדם? שהוא אומר, אני. לא, זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא משמיים. מה הוא אומר לעצמו? התפללתי כזאת תפילה, אלוקים זימני, למה אני לא שומר?
לא, אמרנו את הרמב"ן, מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, כל מה שקורה בעולם הזה זה בגזירת עליון. לא אתה ולא השכן. אבל בן אדם, טוב, צריך אמונה. בקיצר, הוא אמר, יאללה, אין מה להפסיד. הולך לבניין, הוא זוכר את המספר, 18, לא יודע, הולך לבניין. עובר דלת דלת, אומר, הבית שלך לבחירה, כאילו נפל מהירח. טוב, הוא עולה לקומה ראשונה, דופק בדלת, אומרים לו, שלום וברכה, יש כאן דירה למחירה. אומר, הבן אדם, היה פעור פה, כאילו, מאיפה נפלת? מאיפה אתה יודע שאני רוצה למכור? מה אתה, נביא, בן נביא, מאיפה אתה, חולם חלומות? אומר לו, רבי יהודי, קרה משהו? מה, למה אתה קרה? אז אומר לו, מאיפה באת בדיוק עכשיו? אתה נביא, מחשף, מה אתה? למה, מה היה? האיש הזה, אותו בעל הדירה שהוא דפק לו שם, הוא, נתנו לו תפקיד להיות מלמד בישיבה בדרום הארץ, עכשיו הוא גר בבני ברק, והודיע לו להנהלת הישיבה, שאם הוא רוצה לקבל את התפקיד, הוא צריך לעבור לגור שם, בדרום הארץ. עכשיו הוא אומר, זה עוד שבועיים, איך עוד שבועיים הוא ימכור את הדירה? מאיפה ימצא כזה מה יהיה? זה לוקח זמן, חודשים. מצד שני, הוא צריך לעבור דירה. טוב, הוא אומר, ישבתי ככה אחרי ארוחת ערב, הוא יושב עם האישה ואומר, מה אתה, בוא נמכור את הדירה. מה נמכור את הדירה? יש לך שבועיים, מה אתה מדבר? איך נמכור אותה תוך שבועיים? אתה יודע כמה אתה נמכור דירה? הוא אומר, סיימה לדבר. מה? פיקות בדלת, אתה באת, רוצה לקנות את הדירה. מאיפה ידעת? מאיפה באת בדיוק עכשיו? מאיפה אתה רוצה לקנות כזה מהר את הדירה? שבועיים? הוא אומר, הוא כל כך התפעל, הוא ביקש לראות את הדירה, אומר, בואי לדירה שהוא צריך. הוא אומר, חוזה המחירה נכתב, ואחרי כמה ימים כבר הוא התגורר ביחד למשפחה, ואז הוא אומר, היה לו עוד קושיה לפתור. לא, הפואנטה זה שהדירה שהייתה בשלט, מה שאז הרב סיפור, זהו. יפה. לפני שהמורה עזב לדרום הארץ, סיפור ליהודי את הסיפור עם המודעה שעבדה. אמר לו, איפה הדירה הייתה מדובר? מה המודעה הזאת? הוא אומר לו, וואי, וואי, וואי. הוא אומר לו, זה מודעה ישנה, בדירה בקומה רביעית, שנמכרה לפני שנה. ואז הוא אומר, תראה מה קרה פה בעצם. הוא הלך, היה מתקשר, מה היו אומרים לו? לא רלוונטי, גומר, חפש דירה הבאה, לא, כבר העלים לו את הפתק, הוא חוזר לשם, כבר אין מודעה, דווקא אחרי שהוא התפלל יש מודעה, ואז הוא הולך לבניין, דופק בדלת למטה, ואז הוא מוצא את הדירה, חסד לא וחסד לא, קיצר, כבר הוא אומר לך, אני מגלגל, העולם גלגל, אתה לא מבין את הדרכים שלי, נפלאו דרכיו, זה דברים גבוהים, אבל מה? תלך אחרי בעיניים עצומות, אני כן איתך. אז אומר הרב, אם לא הייתי מאבד את הפתק, הייתי מתקשר, זה לא רלוונטי, והיה נגמר הסיפור, מה הוא עשה כשברוך הוא? מאבד את הפתק, והוא הולך לבניין, בקיצר, ואז תראה כמה הרוויחו מפה. גם ההוא עם אבא של עושה את הכיבוד הורים, קיבל את הדירה. גם זה ההוא שמה, של זה מהדרום הארץ, קיבל לך את הדירה תוך שנייה למכור, וגם זה שצריך את הדירה עכשיו, אין לו זמן, קיבל את הדירה שלו. שהוא רצה, כן. צדיק השם בכל דרכיו וחסדים בכל מעשיו. והוא אומר לך, אני מנהל את העולם הזה. אז היהודי צריך לעשות, לסמוך עליו, לסמוך עליו. שמה? לא מכיר, כן? שמה היה? כל בגזירת עליון. כן, מה זה, אתה חושב שזה לא ש... אתה אומר לא, מה פתאום, יש פה משהו שמישהו שמסובב את זה. כל מנוהל, בדיוק, יפה מאוד. מי שאמר לו מחר תמות זה מי שאמר לו זה לא... מי שאמר... אריזל אמר לו אותו דבר. אתה טועה, זה כן משהו שמחבל. לאותו גבוה שכאילו מזלזל. כל ביד מכוונת. כן, נסיים בדברים של החזון איש, תראו מה אומר החזון איש. החזון איש... הוא אומר כאלה, תראו איזה מילים של לקרוא את חזוני, שהביא את זה פה הרב נקי. תשמעו מה הוא אומר. לפעמים בן אדם מתפלל, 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 והוא לא רואה את הישוע. ואז מגיע את צערה, מכניס לו כל מיני מחשבות ייאוש, כל מיני דברים, שבא, התפללת, איפה הכוח של התפילה? תשמעו מה אומר החזוני.
אומר החזון איש באיגרות, כי התפילה היא מטה עוז ביד כל אדם. קודם כל תדע לך שבתפילה, איזה אדם שהוא בא על תפילה בבוקר, איזה חשק הוא צריך לקבל על הזכות, וכל הזמן שהוא יכול לדבר עם השם. כי יש לו ביד, אומר החזון איש, מטה עוז. שמעתם את המילים של החזון איש? מטה עוז. יש לך מטה, יש לך פה כוח עצום, שאתה יכול לשנות דברים עם התפילה שלך, עם הפה. תולעת יעקב, יפה מאוד. עכשיו הבן אדם אומר, הוא התפלל, אומר החזון איש, אין תפילה ששווה ריקם. אין מילה של תחינה וריצוי, מילה. לא תפילה, שחיד, מילה של תפילה, של תחינה וריצוי, שמוציא יהודי מפיו, שלא תפעל את פעולתה. שמעת מה אומר החזון איש? כל תפילה, כל מילה, כל ריצוי, כל בקשה, אין מילה של תחינה וריצוי, שמוציא יהודי מפיו, שלא תפעל את פעולתה. איפה זה? אם היום, אם למחר, אם בשנה זו, אם לאחר שנים רבות, אם אצל המתפלל, אם לזרוע אחריו. דבר זה צריך להיות חדור בתודעתו של כל יהודי. זאת אומרת, בעצם כל מילה שיהודי יתפלל, הקשבור הוא אוסף אותה. אם זה הוא, אם זה היום, אם זה מחר, אם זה עוד שבועיים, שנה, שנתיים, אולי לפעמים גם זה מושיע בכלל את הנכד שלו. אף אחד לא יודע. אבל אין תפילה שישב הרקם. כי הקשבור הוא מאזין לכל מילה של יהודי. זה מה שהקשבור הוא אומר לך. מה זה הקשבור הוא? אמו אנוכים בצרה. מה זה אנוכי יחד עמך מצרימה? הקשבור אומר ליהודי, אני נמצא איתך בכל מצב. אני שומע אותך, אני שומע את התפילה שלך. אבל זה לא יתקבל. ואיפה אתה יודע? ואיפה אתה יודע? ודאי שזה יתקבל. לאיפה זה הושיע? לאיזה נקודה? איפה זה הועיל? אנחנו לא יודעים, הקדוש ברוך הוא יודע. אבל זה מה שאומר החזון איש. אין מילה של תחינה וריצוי שמוציא יהודי מפיו שלא תפעל את פעולתה. זה קרה לי מקרה כזה היום. שמה? אני לא בבא סאלי, אני רחוק מבבא סאלי. כן? אתה עומד בבא סאלי היום, אני רואה. כמה עשו... כן? בקיצור, אח שלי, בן 71, קיבל באמצע היום. כן? התערב במיון, והבן אדם כמעט הולך לגוד, והוא נמצא שם מלא, אין רופאים לטפל. בארבע בבוקר טיפל בו רופא, ולא יודע מה הם עשו שם, החליפו לו את כל הנוזלים בגוף, כי הלחץ דם עלינו והכל, והבן אדם חדש נהיה. כל היום שהיה, עכשיו אני לא רציתי לשגע את כניסתי לשאול מה קורה, המצב לא טוב. אמרתי, ביקשתי. אבל זה הפעם יצא, אבל עכשיו... זה כוח של תפילה, אתה צריך... עכשיו אני אעשה עם מפעל הפיס, מה שטוב, זה השם. אבל... ביקשתי שיתפל ויהיה... היה אכפת לו מאחי, וביקש לקדוש ברוך הוא. והמילים שלו, זה היה הנקודה, בדיוק. נקודה היא להתחנן לקדוש ברוך הוא. מכירות הלב. בדיוק, זה עד שהם מכירות הלב, מה שכתוב אצל חזקיה. יעשה פניו אל הקיר, אומרת לך, מכירות ליבו. זה תפילה אחרת, זה פה עם הדירה גם. הרב אמר לנו. תפילה אחרת. אתה יודע, הכל נצחק. זה מה שהוא אומר לך. הוא אומר, ברגע שאדם עובד את השם בשמחה. איך? אם זה טוב לך, בעזרת השם. רק תעביר מעשות לכולל. להגיע לדרגה של קיר. טוב, למה לא? בעזרת השם, בעזרת השם, למה לא? אני רוצה לזכות באמת בשביל שיקימו כמה כוללים יכולים להתקבל, אבל אם אתה רוצה לעצמך, לא יקרה. נחמוד בורא עולם, זהו, לכן הזוהר אומר, אנחנו אומרים בתפילה בבוקר, שומע רמי, אנחנו אומרים בתפילה בבוקר, אשר שאל יעקב באזרו, סיבו על השם אלוקים, למה דווקא יעקב? אשר שאל אברהם באזרו, שאל יצחק, למה דווקא יעקב? הזוהר הקדוש אומר שאצל יעקב אבינו, היה את הבחינה הזאת שהוא היה בלי אבא ואמא. שמה, לבד, אליפז לקח לו הכל, אין כסף, אין רכוש, אין כלום. ומה הוא אמר? לתנא מוביל צברי מן בורא עולם. שם בחושך הכי קשה שהוא היה, בלי בגדים בתוך הנהר, חוץ מכבודו של יעקב, ואז אומר, עזרי מאמא השם עשה שם בארץ. זה השם של יעקב בעזרו. זאת אומרת, במצב הכי הכי גרוע שיכול להיות, אל יעקב בעזרו, הקדוש ברוך הוא בחיים לא עוזב אותו, אל יעקב בעזרו. אומר, מה זה סברו על השם אלוקיו? אומר הזוהר הקדוש, סברו על השם אלוקיו, אתה יודע מה הכוונה? סברו על השם אלוקיו, סברו לשון, כי יש שבר במצרים. מה זה יש שבר במצרים? יש שבר, יש משבר. יש קשיים, יורדים למצרים, לגלות, מתחילים עכשיו כל הסבל.
הרי היה צריך להתחיל, עוד לפני התחיל כבר, נכון? אז יעקב אבינו היה צריך להתחיל בשרשרות של ברזל, וכבר הוריד אותו בעגלות. אבל בעצם הם יורדים למצרים, יורדים לגלות, יורדים לחושך. כי יש שבר במצרים, מה זה שבר? משבר. זה יורד פה לקושי. אבל מה אומר יעקב אבינו? אומר, סיבור על השם אלוקיו. סיבור על השם אלוקיו. מה זה סיבור? אומר הזוהר הקדוש כמו שבר. על מי הוא השליך את הסבר? את השבר על השם. ובעולם אני הולך עליך בעיניים עצומות, אני סומך עליך. אני יודע שאתה תמיד איתי. והכל יש תיקונים, עניינים, אבל אתה תמיד לא עוזב אותנו, אתה רוצה תמיד רק טוב. והוא אומר, זה סיבור על השם אלוקיו. השבר הזה, איך תסתדר איתו? איך יעקב אבינו יסתדר איתו? על השם אלוקיו. לכן הזוהר הקדוש אומר, דווקא אל יעקב, וזה הכוונה סיבור. סיבור לשון השבר, לשון... איפה התקווה? במי תקוותי? בך תקוותי. אז השם נזכה, והשם מתחזק בתפילה, באמונה, בביטחון, ולשמוח בהשם שאוהב אותנו תמיד.